שלום, אני דני אשר, אני בן כפר סבא, נולדתי בכפר סבא, שלושת הילדים שלי גרים בכפר סבא, אני גר בכפר סבא, תשעת הנכדים שלי גרים בכפר סבא, ויש לי אפילו הורים שקבורים פה, ושני סבים ושני סבתות שקבורים בעיר הזאת. בעצם מרכז חיי, מרכז העשייה ברוב שנותיי. כמה מילים על ההיסטוריה המשפחתית. אז שני הוריי, אמי רות ואבי אברהם, הגיעו מגרמניה. שניהם הגיעו כבר בשנות ה-30, הגיעו בנפרד. אבי, שהיה סטודנט שנה שלישית באוניברסיטה למשפטים בברלין, ראה את הנאצים שורפים את הרייכסטאג. הם סיפרו לכולם שזה הקומוניסטים, אבל כיוון שהוא הכיר אותם, אמר זהו, אין לי מה לעשות פה יותר. הוא גם היה קודם בארץ כטיול בתור סטודנט בגיל 20, הגיע לכאן בטרמפים פחות או יותר מגרמניה, ובקושי הצליח לחזור עם הגרוש האחרון לגרמניה, אבל הוא הבין שאין לו שם עתיד. גם אמרו לו, אתה יכול להיות עורך דין, אבל אתה יכול לגמור ללמוד משפטים, אבל אתה עורך דין כבר לא תהיה, בטח לא בשירות הציבורי בגרמניה. קנה טוריה, יצא להכשרה בלטביה, והגיע לארץ לקבוצת גבע. למד לקצור עם חרמש, למד לסכל את השדות שלהם, החזיק שם מעמד, לא בדיוק היה טיפוס של קיבוץ, החזיק שם מעמד כמעט שנה, והלך להיות פועל חקלאי בבאר טוביה. כמה מילים על המשפחה של אבא שלי, אז הוא נולד בפוזן, פוזן לימים פוזנן, אבל כמה שנים אחרי כן, הייתה חלק מפרוסיה, מגרמניה של אחר כך, נולד ב-1912, ההורים שלו התחתנו ב-1910, אני יושב על שולחן עכשיו, שהוא שולחן של הסבא שלי, אני יושב על כיסא שהוא כיסא של הסבא שלי, וב-1914, כשפרצה מלחמת העולם הראשונה למשפחה, לאבא שלי כבר הייתה אחות שנולדה ב-1914, האבא יצא למלחמה בצבאו של הקייזר, הוצב בחזית המזרחית, לפי תמונות שיש לי הוא היה מקלען, ובעצם המשפחה לא ראתה אותו כמעט כל חמשת שנות המלחמה. אני יודע שהוא פעם אחת נפצע בחזית, ופינו אותו לאיזה בית חולים כמה מאות קילומטרים בעורף, ואז נתנו אישור לאימא שהייתה אישה קשת יום בכל השנים האלה. היא הייתה, התפרנסה מלמכור קווקווי עץ. באותה תקופה שהסבא היה מגויס, היו לה שני ילדים קטנים, והיא נסעה כמה מאות קילומטרים בשביל, עם הילדים, בשביל שהוא יראה בעצם את ביתו כמעט בפעם הראשונה. הוא חזר ב-1919 מצבא מובס, מוכה. אותה פוזן הפכה להיות פוזנן והפכה להיות חלק מפולין. אבא שלי נכנס לבית ספר בדיוק באותה שנה ונאלץ ללמוד פולנית כשהוא בעצם לא ידע כלום, ידע רק גרמנית. ואז אחרי איזה שנה ומשהו הם עברו כפליטים לברלין, ובברלין הסבא שהיה איש מוכשר למדי, אבא המשיך ללמוד במערכת החינוך הגרמנית, הם גרו באיזשהו מקום בקרבת האלכסנדר פלאץ, אבל במגורים עלובים מאוד של פליטים. הסבא הצליח לעשות קצת כסף, הפך להיות גם פרנס בקהילה היהודית, ואז הגיעה אינפלציה בגרמניה ב-1929. וחלק גדול ממה שהוא הצליח כבר לחסוך, גם את זה הוא הפסיד, אבל הוא הצליח להכניס את האבא שלי כילד בן 18 לאוניברסיטה. אבא שלי למד קודם בתיכון עם בגרות גרמנית, לימודים הומניים, כשהוא ידע גם יוונית קלאסית וגם לטינית, דברים שהיום אף אחד לא מבין בשביל מה למדו אותם. אבל הוא נרשם למשפטים, מקצוע מכובד למדי, וסיפרתי. רגע, סליחה שאני... כן. אבא שלך שלומד תיכון, כן. זה היה מושג כללי, כי לא כולם הלכו לגימנסיה בתקופות האלה. אבא שלי היה איש עם, בדיעבד אפשר להגיד, עם IQ גבוה, והוא למד
עם המעט כסף שהיה בבית, שלחו אותו לגימנסיה. זו אותה נקודה, המעט כסף בבית. עם המעט כסף בבית היה חשוב להם, הוא גם היה תלמיד טוב. למד עם הוא למד עם החברים שלו היו בעצם ראשוני הנאצים. זה הגיל. והוא הבין את ההוויה הזאת, זה עמד לזכותו. אז כמו שאמרתי, הוא למד ב-32, הוא נסע לארץ בטיול, אני רק זוכר מהסיפורים שלו שהוא נסע חלק גדול עם אופניים, ישן בשדות של טירס באיטליה, הפליג כנראה מטריאסט לארץ וחזרה, שט על אונייה שעברה בבוספורוס, כסף לא היה לו, קנה מקום על הסיפון, לקח כמה קילו סולת, הקפטן של הספינה נתן לו ברז מים חמים, היה לו גם בקבוק של מיץ פטל, וככה הוא התפרנס, הגיע לנמל קונסטנצה ברומניה, ואחר כך בטרמפים נסע עד לגבול הגרמני, הגיע בלי גרוש. מה גורם לו לנסוע לפלסטין? הוא היה כבר, אני לא יודע אם הוא היה בבלאו וייס, אמא שלי הייתה בבלאו וייס, אבל הוא הבין ש... בבלאו וייס תסביר מה זה. אוקיי, אז לנוער בגרמניה היו תנועות ציוניות. אחת מהן הייתה בלאו וייס, אני חושב שאמא שלי הייתה בבלאו וייס. כחול לבן. אבא שלי לא, כחול לבן. הוא כן, באוניברסיטה הוא היה בקייפאו. קייפאו זה הייתה אגודת הסטודנטים הציונים היהודיים. באוניברסיטה, אני עוד זוכר... הוא עברית עוד בגרמניה? הוא ידע עברית כשהוא הגיע לארץ. הוא היה אוטודידקט ואיש מוכשר והוא ידע עברית. זה באמת מעניין, כי כשרווח לו קצת בארץ, אז הוא כבר לא חזר ללימודים אקדמיים, על אף שהוא היו מחרב שנים באוניברסיטה, הוא רצה לעשות תעודת בגרות בעברית. והוא למד תנ"ך, והוא למד ספרות עברית, ועשה תעודת בגרות עברית. זה מה שהיה חשוב לו, אבל הוא אפילו היה מורה לעברית בשעות הפנאי שלו, של עולים מגרמניה. הם אמרו לי בדיעבד שהוא היה מורה לא טוב, כי הוא אף פעם לא למד ללמד, אבל הוא גם לא הבין למה אחרים לא קולטים את מה שהוא קולט. אבל הוא ידע דקדוק, הוא ידע את השפה, הוא ידע לכתוב, היה לו כתב יד נהדר. השם אשר הוא מעוברת? השם אשר לא מעוברת, השם אשר הוא שם מקורי. אני בדיעבד חקרתי קצת העניין, ובפומרניה, באזור הזה של פרוזון, היה יישוב, היו לא מעט משפחות אשר. לדעתי זה מאשר שנה לחמו, מגלות ספרד עוד. יש ריכוז של יהודים בשיקגו וגם בחוף המערבי של ארצות הברית שבאו מהאזור הזה. המרכז היהודי הקהילתי בשיקגו נקרא אשר. עלותם אותם. והשורשים הם של גלות ספרד 500 שנה? לדעתי כן. אין דרך אחרת, כי באמת לשמר את השם הזה, כל מה שאני יודע, ואני יודע, 3-4 דורות עוד לפני הסבא שלי, זה הכל אשר אורגינל. אז אמרתי, הסבא שלי היה בצבא הגרמני, המובס, שיקם את עצמו באיזושהי צורה, ואפשר לאבא שלי ללמוד באוניברסיטה, שזה גם היה חזון נפרץ. האחוז הלומדים באוניברסיטה היה מצומצם למדי. נעבור רגע לאמא שלי. אמא שלי נולדה באמדן. אמדן נמצאת בחלק הצפון מערבי של גרמניה, על חופו של הים הצפוני. או כמעט הלכו פה. לימים היא התפרסמה כבסיס צוללות של הצבא הגרמני, אבל עיר נמל, הרבה שנים את כל הפולקסווגנים שיצאו מגרמניה לארצות הברית, ייצאו אותם דרך אמדן. אבא שלה היה סוחר בקר ובעצם גם קצב. היא נולדה במשפחה, היא הייתה ילדה שלישית ממשפחה של 6 ילדים. והורים קשי יום. אני עוד זכיתי להיות עם אמא שלי בעיר הולדתה, היא ראתה לי אפילו את המקום שהיא קיבלה את הנשיקה הראשונה, אבל בתוך המשפחה הזו של 6 ילדים, היא הייתה היחידה שהיא הייתה ציונית. זאת אומרת, אני לא יודע, היא הייתה בבלאו וייס, האחים האחרים שלה כמעט ולא התייחסו לעניין הזה. מכל מקום, היא למדה טיפול תינוקות, טיפלה באחים הצעירים שלה, היו לה 2 אחים צעירים שהיא ממש שימשה להם כאימא, והיא ב-34, בתחילת 34 עלתה לארץ והגיעה למשק הפועלות בשכונת בורוכוב. לימים, גבול נחלת יצחק גבעתיים, והתנאים הסניטריים פה בארץ היו עלובים למדי,
והיא נפגשה עם אבא שלי שעבר מקבוצת גבע להיות פועל חקלאי בבאר טוביה, נפגשה איתו במרפאת פרונקלים בתל אביב. היקים שהיו רגילים לתנאים סניטריים די הולמים פה במדבר ובטכניקה של אותם שנים, סבלו. סבלו מפגעי אור, והפרונקלים זה היה הדבר הבולט, ולטובת העניין אפילו הוקמה מרפאת פרונקלים, ואני חייב לה את חיי, כי שם ההורים שלי נפגשו. הם נפגשו כבר בשנת 34, אמא שלי הייתה מבוגרת מאבא שלי בשנתיים או בשנה וחצי, והם החליטו שכנראה תוך כמה ימים, הם שניהם היו בודדים פה בארץ, הם החליטו שהם מתחתנים, יש לי את התעודת נישואים שלהם עם איזה שני עדים, התחתנו בנחלת יצחק, והיו צריכים למחייתם לעשות משהו, ואז, וכבר אבא שלי לא יכול היה לחזור לבאר טוביה, כי לא לקחת את אשתו לשם, מכל מקום הם הכירו ועבדו אצל אפנדי יהודי, אבי שברמן קראו לו, בנחלת יצחק, הוא היה רפתן גדול, ואיש עשיר, בלי ילדים, והוא היה אחר כך לימים, הוא היה מראשוני טרה, מהמייסדים של טרה בנחלת יצחק. מחלבות טרה. מחלבות טרה. אבל אבי שברמן הזה, באותה זמן הייתה עלייה גדולה של יהודים מגרמניה, וגרו ברחוב בן יהודה שטרסה, כל האליטה של הגרמנים, והם רצו לשחזר את החיים הטובים שהיו להם בגרמניה, והם בשעה 5 או בשעה 4 או משהו שתו קפה או שתו תה, ורצו גם את העוגה עם התות שדה ועם השלקזנה, עם הקצפת. אז הוא כרפתן ייצר להם קצפת, אבל היה חסר התות שדה, ותות שדה זה גידול חדש יחסית בעולם. אני קצת ניסיתי ללמוד את זה. רק בסוף שנות ה-20 פיתחו את זה בארצות הברית, וזה התחיל לנדוד בעולם. אבל היהודים מגרמניה כבר הגיעו, אולי מתותי יער, אולי מכל מיני תותים אחרים, אבל בארץ לא היה להם תותי יער. ואז הוא שכר להוריי, הוא קנה אפילו 8 דונם בכפר סבא, ושלח אותם לבנות חווה לגידול תות שדה. וההורים שלי... היא הראשונה בעצם בארץ? אני לא חקרתי את העניין. היא הראשונות בטוח. בכפר סבא בטוח. כפר סבא היום עם הוד השרון, עם מגדיאל ועם צופית, זה אחד ממרכזי הגידול של תות שדה בארץ, אבל לאבא שלי יש זכות ראשונים על כל הנושא הזה. את התותים היו כותפים בבוקר, מכניסים למגשים מעץ שהייתה להם ידית בצורת חץ, ושולחים אותם עם אוטובוסים של חברת השרון לתל אביב, ושם היה מישהו שלוקח אותם. זה החזיק מעמד, איזה 3-4, הם בנו את החווה הזאת ב-35, תחילת 35, וזה החזיק מעמד עד בעצם המאורעות, 36-37, המצב הכלכלי בארץ פה הורע עוד פעם, וזה לא כל כך עבד. מספר הצרכנים לכל העניין הזה הלך ופחת, וההורים שלי שניהם עבדו כפועלים חקלאים בכפר סבא. אבא שלי בנה בקצה רחוב הגליל, במרחק של מאות מטרים מכל בית אחר, צריף מעץ, ושם נולדו האחים שלי, ראובן ואסתר. ראובן נולד כבר ב-35, הם התחתנו בפברואר 35, בדצמבר כבר היה להם ילד, ככה זה היה פעם. ואחותי נולדה שנה אחרי כן, אסתר. תסביר לרגע את עינינו, עובדים כפועלים חקלאים. כפר סבא במקור היא יישוב כפרי? כפר סבא היא יישוב כפרי. השיא של הכפר סבא, אתם יכולים לראות גם בסמל של העיר, זה תפוז. פרדסים של כפר סבא היו מפורסמים. הייתה תחרות פה, מי יעבוד בפרדסים, והיה צריך לעבוד בפרדסים, לא רק בקטיף ובאריזה, אלא גם להשקוט אותם כל השנה. ואני זוכר בילדותי כל מיני מערכות השקיה, זה לא היה שטוצרים וצינורות פלסטיק, אלא... אז יותר משוכלל הייתה השקעה קליפורנית עם תעלות בטון, שהיה צריך לפתוח את המכסים, והיה צריך לחפור לכל עץ גומה, והאחים שלי גדלו בעצם בגומות של עצי פרי. אז אני אומר, הייתה תחרות על מקומות העבודה, וזה מופיע בהיסטוריה של מדינת ישראל, בין הפועלים החקלאים היהודים לבין פועלים ערבים מכפרי האזור שעשו את העבודה. אם אלה קיבלו שני גרוש, אז הערבי היה מוכן לעשות את זה בחצי גרוש.
אז לא מעט הפגנות על פעולה עברית, על פעולה, עבודה, עבודה, עבודה עברית מול עבודה ערבית. השכנים הקרובים של הוריי היו שניים, מדרום להם, או מצפון להם, היה בית הקיבוצים, קראו לזה בית שלב מסוים, בית המפלס, הוא משמש עד היום כמטווח של כפר סבא, והיו שם הכשרות של קיבוצים, אני יודע שמשם הלך, למשל קיבוץ מחר, שהלך לגברם, ולקיבוצניקים האלה שגם היו, התפרנסו מעבודה חקלאית בפרדסי האזור, הם נשארו הרבה פעמים בלי האוכל ובלי כסף, ובטריף של הוריי היה תמיד סק עם קמח וסק עם אורז וסק עם סוכר, ואז אמא שלי הייתה נותנת להם את האורז ואת הסוכר בשביל שיהיה להם משהו לאכול בצהריים. הרבה זוגות כאלה שמרו קשר עם הוריי עוד שונים, כי הם היו בעצם, גם הם היו עולים חדשים, אבל הם קלטו אותם פה בארץ. זה סיפור שיש לי לא מעט אסמכתאות. החלק היותר מעניין אולי מבחינה משפחתית הוא שאבא שלי, כמו שאמרתי, הוא חזה את עליית הנאציזם. היה לו לגמרי ברור מה קורה, והוא עבד קשה בשביל שהוריו יעלו לארץ. הוריו עם אחותו הצעירה. וההורים נאלצו, או נאלצו, בשביל לעלות לארץ הייתה, לקבל סרטיפיקט, הדרך האפשרית הייתה כקפיטליסטים. אם יכולת להוכיח שיש לך 1,000 לירות סטרלינג, יכולת לבוא לארץ. להמחשה, 1,000 פאונד אז. 1,000 פאונד. סכום אנחנו מדברים היום. 1,000 פאונד זה משהו שווה ערך למיליון שקל היום, או 2 מיליון שקל, אולי במחירים של היום. הון עתק. עוד יותר. זה הון עתק, שמעט אנשים יכלו להרשות לעצמם. והסבא שלי מכר את כל הרכוש שלו, הוא מכר את כל הקרנות וקופות שהיו לו, של ביטוח והכל. אני לימים מצאתי את האסמכתאות, והצליח לגייס 1,000 פאונד ולעלות לכפר סבא. ואז הוא חיפש מקום קרוב לאבא שלי, והוא קנה את הבית הכי מחורבן שהיה בכפר סבא ברחוב הגליל, שזה היה החלק הכי מזרחי של כפר סבא, ממש אל מול החזית, רחוק ממרכז העיר, אבל קרוב יחסית לאבא שלי. רק להרחיב חזרה את עליית האוצר. יש לך מושג כמה אנשים עלו בצורה כזאת מבחינה היסטורית? בסך הכל עולים מגרמניה בתקופה הזאת של בין 33 עליית הנאציזם עד 37 או משהו כזה, עלו 50,000 יהודים מגרמניה. אני די בקיא כי אני מתעסק ב... לומד גם את התקופה הזאת. אז אמרתי כבר קודם שאבא שלי היה לא פעיל ציוני, אבל לפחות נמנה על קבוצה ציונית של ה-KFV, וגם בתוך, בארץ, הוא מצא לו לא מעט חברים בקבוצת יבנה, עזריאל זמוש או רודי שטראוט, שנהרג אחר כך ב-36 במשק האוצר, היו כולם חברים שלו לספסל הלימודים, שעלו לארץ בדרך כלל בלי משפחות, הראשונים מכל המשפחות. אבל סיפרתי על העלייה של הסבא והסבתא שלי ב-35, אבא שלי לקח את הכסף מהם, ושלח אותו חזרה לגרמניה. הכביא אותו, זה היה אסור, הכביא אותו בתוך כרך ענקי של אנציקלופדיית ברוקהאוס. אצלנו בבית תמיד הייתה, היו אפילו שתי מהדורות של ברוקהאוס. ברוקהאוס הייתה כמו בריטניקה, אבל גרמנית, הייתה מהדורה של 1906, והייתה מהדורה של 1912. שתי המהדורות היו תמיד בארון ספרים אצל אבא שלי, הוא היה קם בבוקר וקורא אנציקלופדיות. הוא גם אמר שהעולם היה מלא בית הקברות מלאים באלפי אנשים שהיו מאוד חשובים ואף אחד לא זוכר אותם, והוא תמיד ניסה לזכור אותם. זה תמיד עניין אותו. כל יהודי שהיה מגיע מפולניה או מצ'כיה, אבא שלי יכול להסביר לו איפה נמצא הכפר שלו, איפה העיר הקרובה. מבחינה זאת היה לו, הייתה לו יכולת אינטלקטואלית מאוד גבוהה, אבל נחזור רגע לסיפור המשפחתי. עם הכסף הזה, הוא העביר אותו להורים של אמא שלי. ועם הכסף הזה, ההורים של אמא שלי, ובעקבותיהם גם שני האחים הצעירים של אמא שלי, עלו לארץ. עלו לארץ זה לא סתם, עלו לארץ לכפר סבא. זו הייתה הכתובת. ומאז בעצם יש לנו שבט שלם, לא אשר, אמא שלי ממשפחת דבר,
אבל בכפר סבא זה אבל שואבת לכל המשכיות של המשפחה. יש פה בעיר אחיינים שלי ובני דודים שלי, הסבתא והסבא שלי, אחר כך גרנו, אחרי הצריף הזה, את הצריף הזה אבא שלי במאורעות 36-39, כיוון שהם היו קרובים לכפר סבא ערבית, הם היו צריכים לישון על הרצפה. והם לא פעם ראו אחר כך בבוקר כליים, וגם שמעו אותם כליים שחזרו את הצריף מצד לצד. זה היה צריף מעץ עטוף עם טול, עם נייר זפת כזה. צריך שאני אבין, ישנו על הרצפה ישנו. בעצם כתפיסת מחסה בשביל כן, לא... כן, בשביל להנמיך את... נכון, נכון. כן, נאלצו בתקופות של מתיחות והיו הרבה כאלה. אני גם יודע שאבא שלי באיזשהו שלב קיבל אקדח מהאצל. אצל בכפר סבא היו, כפר סבא זה ערס של האצל ושל הלחי. מעוז אצלניקי. אני לא, זה לא מעוז אצלניקי. דיברתי על הקיבוצים, שפע של קיבוצים, קיבוץ דן והעוגן וקיבוצים דתיים, כולם הרבה מאוד התחילו בסביבת כפר סבא. כי כאן גם הייתה קצת עבודה והיו מרחבים. ואבא שלי את האקדח הראשון שלו קיבל מאצל, הייתה פה פלוגת אצל בכפר סבא. בעצם כל ה... האקדח אצלך? לא, לא, הוא כבר מזמן לא, אבל הוא קיבל את האקדח להגנה עצמית. בכפר סבא, כיוון שהייתה עמדה קדמית גם של ההגנה, אל מול כפר סבא הערבית ואל מול קלקיליה, בקצה היישוב היהודי, אז היו סליקים ודי בשפע. אני עשיתי לפני שנה כנס על 100 שנים להגנה בכפר סבא, ברוב עם, יש סרטים ביוטיוב, אפשר לראות איך שהכנתי עם הטלוויזיה הקהילתית, וכולם מדברים על ההגנה, ואני דיברתי גם על אצל. ממש ראשוני הלוחמים של האצל גדלו פה בכפר סבא. פה גם היה חלק מהפילוג של הלחי והאצל, ומיהושע כהן ואפריים זטלר, וכל מי שתספור לראשונים של האצל, כולם ילדים של כפר סבא. זה לא נכתב בהיסטוריה, אבל זה ככה. כפר סבא היא עמדה קדמית של ההגנה ויצרנית של האצל ושל הלחי. אבל באיזשהו שלב, ואחרי שנים, אני אומר, אחים שלי, שניהם, שנולדו ב-35 וב-36, זה לא רק שפת האם שלהם היא גרמנית, הם לא ידעו שום שפה אחרת. ואחר כך גם שני הסבים ושני הסבתות גרו בקרבתם. איך שהם הגיעו לארץ, כולם גרו באותו צריף עם חדר אחד. אחר כך שרווח להם, הם עברו למקומות אחרים. והילדים האלה, אחותי, עד שהיא לא הלכה לבית ספר, והיא לא הייתה בשום גן ושום כלום, רק דיברה גרמנית, הייתה צריכה בכיתה א' ללמוד עברית. פה בארץ, גדלה, הייתה ילדה בת 6 או 7, ולא ידעה מי, אחי, אולי היו לו חברים, הסיפורים, אז זה היה רק סיפורים, כי אני נולדתי הרבה שנים אחריהם, ו... אני יודע שבמאורעות אבא שלי נאלץ להעתיק את הצריף ולהעביר אותו מאחורי בית הבטון של הקיבוצים, את הבריכת מים של המפלס, יש לי תמונות מהאזור ואני יודע לזהות בדיוק איפה זה היה, כדי שהכדורים לא יעברו בתוך הצריף. גם הנהגת ההגנה פה בכפר סבא דרשה את זה ממנו. אמרתי שלאבא שלי היה שכן אחד, גם כן במרחק של חצי קילומטר ממנו, שזה היה אלכסנדר נורדשטיין, מהראשונים של כפר סבא, בנה פה כבר בית בשנת 20, ואחר כך הוא בנה את הבית הכי מזרחי של העיר, וזה היה בעצם קו ההגנה המזרחי, לא רק של כפר סבא, של כל היישוב, אם יש בעורפינו, רעננה, הרצליה, רמתיים, להם אין חזיתות מול הערבים. כפר סבא הייתה המקום הקדמי של כל הסיפור. אז בואו נגיד, כבר יש לנו פה משפחה שהולכת וגדלה, אבא, אמא, שני ילדים, שני סבים, שני דודים מהצד של האמא שלי, דודה מהצד של האבא שלי, שהיא גם התחתנה פה ונולדו לילדים, כל הדודים, לקח להם יותר זמן עד שהתחתנו, והשבט הלך וגדל. בשלב מסוים, חלק גדול מהיישוב, גם בכפר סבא, התגייס לצבא הבריטי. אחר כך זה לבריגדה, הבריגדה זה סיפור מאוחר. אבל הם הלכו לצבא הבריטי, יש לא מעט שכנים שלי או ילדים של השכנים שהאבות שלהם היו בשבי. הם היו בחיל החפרים, הם נפלו בשבי בנסיגה הבריטית מיוון. לא מעט כפר סבאים יש בתוך כל הסיפור הזה, גם נופלים.
ראש העיר של כפר סבא היה תותחן, סורקיס היה תותחן בצבא הבריטי, ובגלל זה... יצחק בן אהרון היה בין השבועים. יצחק בן אהרון היה קצין בין השבועים, אבל הוא לא כפר סבאי, הוא מגבעת חיים. אני מדבר על כפר סבא, אני לא מדבר עכשיו על, על כל ההתנדבות לצבא הבריטי, כי זה עניין לחמישה סרטים. אבל סורקיס, שכפר סבא מאמצת עד היום את תחילת תותחנים, זה התחיל מאותם שנים שסורקיס היה בצבא הבריטי תותחן, ויש עוד כפר סבאים אסלים כאלה שהיו בתותחנים עוד לפני הבריגדה. אחר כך גם בבריגדה יש לו מעט כפר סבאים. אבל אבא שלי לא, כבר היו לו שני ילדים והורים פה והכל, והוא תמיד מצא ממה להתפרנס עוד בחקלאות, ויש אלה שהלכו לבריגדה היו הרבה פעמים אנשים שמצבם הכלכלי היה די נמוך. ובשלב מסוים הם עברו לשכונת אליעזר. שכונת אליעזר הייתה שכונה אומנם במרחב כפר סבא, אבל אפילו לא כפופה מוניציפלית לעיר, היא הייתה מעבר לטריק סולטן, בעצם בסן ג'קדר או באזור מחוז טורקי אחר, היא הייתה כפופה. סליחה, מה זה טריק סולטן? טריק סולטן זה דרך אורך שהולכת, יש כאלה שאומרים שקוראים לה אחרת, אבל אני זוכר את השם מילדותי, שלחה בין קלקיליה כפר סבא ערבית לחרם שריף לסידנאלי. היא שימשה גם את הסידנאלי, הייתה נמל הוותיכים, בסידנאלי יש מקום מקודש. הערבים שגרו, רוב היישוב שלהם היה בהר, היו להם גם מזרעות, היו להם גם יישובים קצנים לתקופה החקלאית, גיטלו הוותיכים ותבועה קצת במישור החוף. והדרך המרכזית שחיברה זה דרך שהיום משמש ברחוב בן יהודה בכפר סבא ורחוב ויצמן ברעננה, אבל היא דרך שהולכת מההר עד לים. אז שכונת אליעזר נבנתה מצפון לטריק הסולטן הזה, והיא הייתה כפופה גם לא מוניציפלית לאזור טול כרם, בעוד שכפר סבא מבחינה רישומית, טאבו ועניינים, הייתה כפופה לאזור של ירושלים באותם שנים. וזו שכונה שנבנתה בכספים של איזה נדבן יהודי מרודזיה, במקורות כתוב דרום אפריקה, אליעזר לנדאו, שתרם 7,000 פאונדס, ובנו את השכונה הזאת, הסתדרות, ניר שיתופי, בלוויית הפועלים, החקלאים היהודים בכפר סבא. רגע, בוא נתעכב על ה-7,000 פאונד, כי זה נותן לנו יופי של רקע ל-1,000 פאונד שהמשפחה של אבא שלך הגיעה. כן. ב-7,000 פאונד היה סכום שמספיק לבניית שכונה? אפשר היה לבנות קרקעות למשהו כמו למעלה מ-100 בתים, כל אחד כמעט 2 דונם. זאת אומרת, איזה 200 דונם אפשר היה לקנות איתם, ועוד נשאר כסף גם לבנייה. ככה בנו את שכונת אליעזר, עם הפועלים החקלאיים שהשתתפו פיזית בבנייה. זה היה בתים של 2 חדרים, שביניהם הייתה דלת, הול ומטבח. כל הבית לא היה לו בו שירותים, שירותים בחצר, ברז אחד במטבח, כבר היה מים זורמים, לא מחוברת לחשמל. אבל ככה, זאת השכונה ש... אנחנו נפרוט את זה גם לפרוטות הפחות נעימות. בשירותים בחצר זה אומר מכרעה, זה בית חולים, בשירותים טורקיים. ממוסדת, לא. היה מין צריפון, לא צריפון, קטן, צר וגבוה מפח, סטנדרטי, שהיה בו בית כיסא. אה, זה היה בית כיסא, לא בית... לא, לא, היה בו כיסא, מין כיסא, משטח מעץ עם חור, ישבת עליו, ולמדת, שמת חביץ, או פח, והשתמשת בזבל. לא אסלה בריטית עם הדחה. מה זה הדחה? אני עד שחרבנתי פעם ראשונה בבית שימוש עם הדחה, עברו הרבה שנים. אבל, או מקלחות, מי בכלל דיבר? בתור תינוק, בטח, בגיגית עם ברז אחד, לפעמים חיממו קצת מים על פרימוס או לפטיליה. ואחר כך היה לנו דיר עיזים, אני אספר על הפרק שלי, כראה, היה לנו דיר עיזים, ובתוך הדיר היה דוד של 15 ליטר עם טפטוף של נפט, ולפעמים, פעם בשבוע, היו מדליקים גם את זה, והייתי מתקלח ב-15 ליטר, הייתי צריך עוד לשמור לאחים שלי. אז זה לא היה מישהו, אני תמיד אומר, אני בחיים שלי לא הייתי בחדר לבד. היה לנו חדר אחד, היינו אחר כך 4 בנים או 3 בנים ובת ועם האבא אחד, והיינו מוצאים מיטה מתחת למיטה,
וככה עוברים את הלילה. אני מסתכל על הנכדים שלי, לכל אחד יש החדר שלו והשירותים שלו, ולפעמים יש להם סוויטה שלמה לנכדים, ואני מספר להם שאני בחיים שלי לא גרתי בחדר לבד. אני למדתי ברעיונות האלה, זה עלה פתאום עם כמה אנשים, השאלה, מתי פעם ראשונה, אם בכלל, היו לך אופניים? אופניים? כן, קיבלתי מתנה מהאבא שלי, אנחנו היינו משפחה מרובת אופניים, קיבלתי אופניים מתנה לבר מצווה, אבא שלי לקח אופניים ישנות רלי, עם כידון תחתון כזה, וגירד את החלודה, וצבע אותם בצבע שחור, והם הפכו להיות האופניים שלי. אבל לפני כן היה לנו אופניים פז'ו, שעליהם אני למדתי לרכב כבר, עוד לא היה כבישים, היה כביש אחד ראשי בין כפר סבא לרמת הכובש, וכל היתר היה חול. אבל למדתי לרכב עם אופניים שהם היו אופני נשים, בלי רמה. וכבר בגיל 4 או משהו, ככה למדנו, אבל היה לנו בבית שניים, שלושה זוגות אופניים ישנות, שהיו הולכים למתקן אופניים, משמנים אותם מפעם לפעם, אבל שעון לא קיבלתי עד גיל, אף פעם לא, אני חושב שהשעון... אף פעם לא קיבלת שעון? לא, לא היה כסף בשביל שעון. ילדים אחרים בני כיתה שלך היו עם אופניים כמוכם בהם שחלות בבית? כולם בפאזה אחת אחרינו, לאבא שלי את התודעה, אבא שלי היה רוכב לעבודה על אופניים. אני רוכב על אופניים עד היום, אני את האוטו שלי, את הג'יפ שלי נתתי לנכדים שלי לפני שנתיים שהתחילה הקורונה ועד היום עוד לא קיבלתי אותו חזרה. אז בוא נגיע אליך דני, אני יודע מתי. שמה? נגיע אליך. אז אני נולדתי ב-44, נולדתי בסופה, לקראת סופה של מלחמת, או שנה לפני שנגמרה מלחמת העולם השנייה, נולדתי כבר בשכונת אליעזר. יש נספים בשואה מהמשפחה? זהו, שאני גדלתי כילד שהשואה היא רחוקה ממני. אבל יש. רק רגע. לקח לי הרבה שנים להבין, אני גם מאלה שכשהגיעו העולים החדשים מאירופה בסוף שנות ה-40, תחילת שנות ה-50, אז אני מאלה שהסתכלו עליהם מלמעלה למטה. אני הייתי הצבר והם, לא זוכר שהשתמשתי במושג סבונים, אבל זה בערך היה היחס שלנו, ולקח לי הרבה שנים להבין, והיום אני מתעסק בצורה אינטנסיבית גם בנושא השואה. אני חושב שרק כשהייתי עם אמא שלי בגרמניה אחרי הרבה שנים, ובעצם קלטתי שאני נקרא על שמם של ארבעה בני דודים שלי, כולם דנים שנספו בשואה, אחד כבר בליל הבדולח, ושלושה אחר כך, שכולם נקראים על איזה סבא שהיה של האבא של הסבא שלי, דניאל, וכולנו דניאלים. כמה היית אז שנסעת עם אמך לגרמניה? כשנסעתי עם אמא שלי לגרמניה, זה היה לקראת מותה, זה ב-1990. אז זהו, למה אני שואל? כי בדרך כלל מדברים לנו לצברים, תודעת השואה, למרות שזה לא הולך על קו אחד אחד, זה משפט אייכמן. משפט אייכמן לא... אז משפט אייכמן, אני קלטתי, אני מכיר, אני יכול לספר לך. אבא, אמא לא דיברו משהו על הדברים? אבא שלי ואמא שלי לא עברו את הדברים האלה. מסתבר שהיה לי גם דוד, אח אחד של אמא שלי, שלא עלה לארץ, הוא התחתן עוד קודם ועבר להולנד, והוא, אשתו ובעצם בדודה שלי, רנה הנס דבר, מצאו את מותם באושוויץ. אבל זה ידענו שיש אחד במשפחה. ורק אחר כך ששאלתי את אבא שלי, אז מסתבר שכל הדודים שלו נספו בשואה, כל אלה שלא עלו לארץ מגרמניה, הם לא הגיעו לשום מקום, הם הגיעו כולם לשואה. וזה, בבית שלי, גם כשהתחיל הסיפור של השילומים, ההורים שלי לא רצו לקחת שילומים, לא, אמרו לנו, לא, אנחנו לא ניזוקנו מהעסק הזה. הם קיבלו על... רצו על גזונטהייט שדן, על נזקי בריאות, חלק גדול מהיקים קיבלו, כי באמת באו מתרבות אחת למדבר הזה פה, ואימא שלי אמרה, אני הכל בסדר, אז אמרו, תגידי שיש לך אמבות, והיא אמרה שום דבר, אני לא צריכה מהם כלום. קיבלו בסוף על הפסקת לימודים, כי אבא שלי באמת היה שנה שלישית באוניברסיטה, אז קיבלו איזה סכום קטן, ואחר כך גם מהביטוח הלאומי הגרמני, איזה מין משהו, אבל ממש ממש לא התעסקו עם זה. באופן מופגן לא התעסקו עם זה, אבל נחזור רגע אליי. אז אני נולדתי בתוך שכונה שהייתה שכונה של משקי עזר, קראו לזה, שני דונם, או כמעט שני דונם היו לכל בית,
לכל אחד היה איזה לול קטן, שנעשו אחר כך לולים ענקיים, השכונה הפכה להיות מרכז של ייצור... לול סוללות או לול טיור? לא, זה היה בהתחלה לולים מעץ בכלל, התאי הטלה היו מעץ, והתרנגולות היה להם איזה משטח, אני עוד זוכר, ותאים מעץ שהביצה התגלגלה קצת החוצה. אבל כשהגיעו הסוללות, והם הגיעו רק לדעתי בתחילת שנות ה-50, אני פשוט ליוויתי את זה כילד, לנו לא היה לול גדול, היה לנו רק ברווזים ועניינים, ולנו היה דיר עיזים, בסביבות 10 עיזים, שהייתה צריך לחלוב אותם כל בוקר, בבית תמיד היה חלב, אמא שלי הייתה עושה מזה גבינות, לא מוכרת את זה, אבל תמיד היה לנו, והיה לנו גם גדי כל פסח, שאבא שלי היה שוחט אותו, והיינו מעלים כקורבן. לשכנים שלנו היו עופות, ואני לא יודע אם אתה יודע מה זה עוף שכלה, אבל עופות, כמו שהם גדלו אז, מנקרים אחד לשני באחוריים. יש איזה נטייה כזאת, לימים למדו לקטום להם את המקור ולשים להם משקפיים ממתכת כאלה שלא יראו ולא יזהו את האחוריים של הקטין את זה, אבל הם היו מנקרים לעופות אחרים עד דם. והעופות היו, אם לא היית משגיח על זה תכף, וגם אם היית משגיח כבר זה עדיי אבוד, מאבדים את כל הדם שלהם. ובעצם זה היה, השכנים שלי היו חלקם דתיים, לא היו אוכלים את העוף הזה. כי הוא לא נשחט. אבל הוא לא נשחט שחיטה כשרה, אבל הוא נשחט ואיבד את הדם שלו כמו כל דרך אחרת. אז לנו אף פעם לא היה חסר בשר עוף. קיבלנו את זה מההורים, מהשכנים שלנו, אני זוכר גם את אמא שלי, שוחטת, מורטת, מכינה את ה... יש לך עוד זיכרונות ממה שקוראים תקופת הצנע? יש לי, יש בשפע. כי אני גדלתי, אמרתי, אני נולדתי ב-44, אז אני כאילו, יש לי עוד אפילו זיכרונות ממלחמת העצמאות. אני זוכר שכן שלנו, מנחם קנטי, שחוזר מלטרון, בלטרון הייתה פלוגה כפר סבאית, פלוגה ב' מגדוד 32, אשר לוי המגד, אריק שרון היה בפלוגה הזאת, והם נבח אישו בשדה הקרב הרבה מאוד הרוגים. וזה שכן שלי שהיה שם וסחב חבר על הגב, ועד שהוא הגיע לכוחותינו בתוך החמסין הזה של הטרון, הוא גילה שהחבר נפטר. שהוא נושא גניה. ואז הוא למחרת שלחו אותם הביתה, אז הוא סיפר לי על המסעית שהביאה אותה מחולדה או מאיפה שהיה הריכוז שלהם, פיזרה אותם, הורידו אותו בצומת רעננה. הוא אמר, תכניסו אותי לשכונה, אני אחרי המלחמה עייף תשוש. והנהג לא הסכים, אז הוא ירד מהמסעית ועוד זרק אבן על המסעית והלך ברגל ולא הלך עליו הביתה. הוא בא ונכנס אצל לאימא שלי, ישב ובכה, וזה הזיכרון שלי. ישב, קיבל כוס תה מהאימא שלי, אחר כך שהוא התאושש, הוא עבר את הגדר, הייתה בינינו לבין השכנים, היה גדר טייל, אבל כמו שאומרים, פס אחד שרק סימן את הגבול, החצרות היו כאלה שאפשר היה לעבור ממקום למקום. אבל אם אתה מדבר על הצנע של השנים הראשונות של המלחמה, אבא שלי די מהר קיבל משרה של גנן בקופת חולים. האח הצעיר שלי שנולד רק ב-51, זה היה, מה אבא שלך גנן? וזה אז היום קורא לו גנן בגרותי, שיש לו גנן עם בגרות. אבא שלי ניהל סדר יום של 8-8-8. 8 שעות הוא ישן, 8 שעות הוא עבד, ושמונה שעות הוא קרא. כל הזמן קרא, קצת אכל, ומין משהו, היה מתעורר בבוקר, ב3-4 בבוקר, מדליק את האור ומתחיל לקרוא. הוא קרא גם את העולם הזה. יש לי זיכרונות מהשערים של העולם הזה, בייחוד השער האחורי היה תמיד קצת, מה שהיום קוראים פורנו, אבל בפורנו של אז היה אחרת לגמרי. אם אני זוכר את הצנע, אמרתי, מחסור באוכל לא היה לנו בבית, אבל אכלנו ממה שיש. את התרנגולות שכלה, את החלב של העיזים עם גבינות שאמא שלי עשתה. בחצר תמיד היה תרד, היו חצילים, הייתה קרוס בון, היו... רגע, כילד אתה אהבת תרד או שהיו צריכים להכריח אותו? לא, זה לא, אצלנו אהבו הכל. כי היו כאלה שזה... לא, אמא שלי עשתה, הייתה מבשלת נפלאה, עושה מכל דבר מתאמים, מוסיפה קצת תבלינים, ידעה להשתמש בתבלינים, מה שהפולניות לא ידעו. אבל היא ידעה מה זה מלח, מה זה פלפל, מה זה אגוז מוסקרט, מה זה כל מיני דברים שהשכנים היו מסתכלים. השכנים באו כולם מגליציה או
יהודים שהגיעו לארץ כולם לפני השואה או לפני מלחמת העולם, אבל בלי תודה, לא שהיקים הלכו עם האף מורם, אבל הם באו מתרבות קצת אחרת, ידעו, כולל בנושא של אוכל, ידעו לטבל את האוכל שלהם למשל, אבל תמיד היה לנו בחצר חצילים, תמיד היה חסה, תמיד היו עגבניות. כשאתה אומר חצילים, תזכיר שהיה איזשהו ספר מתכונים, איזשהו 40 דרכים להשתמש בחצילים, חיקוי לכבד קצוץ אמא שלי הייתה עושה כבד קצוץ והכל מחצילים, אבל הם גם מקישויים. היא הייתה עושה מקישויים רסק תפוחי עץ. לוקחת קישויים, מבשלת אותם וכבד תשתית ומוסיפה לו טעמים, וזה היה המנה האחרונה. והיה לנו עץ תות, שהיא הייתה עושה פודינג של תות, משהו פנטסטי. תות לבן או תות שחור? תות אדום, תות שחור, שחור. והיא הייתה עושה מזה פודינגים שאנשים, עד היום יש אנשים שמלקקים את האצבעות. אבל אתה מדבר על החצילים או על הקישויים. אז פעם אחת היא עשתה רסק תפוחי עץ, זה הסיפור במשפחה. היא עשתה אותו בסוף הקיץ מתפוחי עץ. אז אחי שאל אותה... שזה לא טעים? לא, אחי שאל אותה, מאיפה יש לך קישויים? סיפור, למייסס. או, יש הרבה סיפורים כאלה. אבל זה סיפורים של ארץ ישראל. תראה, אנחנו גדלנו בשכונה שלכל ילד היה משימות. כיוון שזה היה משק עזר, והלולים הלכו וגדלו. אצל חלק מהאנשים זה הפך להיות המקצוע העיקרי שלהם. ממש לולי ענק עם 1,000 עופות. בעיקר לביצים ששלחו אותם להטלה ששלחו אותם לתל אביב. אני חושב שכפר סבא, כמו שנחלת יצחק, הפכה להיות עורף של פרות וחלב לתל אביב. כפר סבא הייתה כפר סבא, אחר כך רמות השבים, שקראו לה רמת קוקוריקו. היקים למדו לגדל עופות. אפרופו יקים, אתה שמעת פעם כלפיך או כלפי אבא יקפות? לא, להפך, הייתה... הערכה? הייתה, בשכונה שלנו הייתה הערכה. וניחוץ השכונה שלנו? הייתה הערכה ליקים, הם היו כאילו בדרגה יותר גבוהה. לדעתי לא כאילו. לא, אבל זה גם נחשב. בקרב כל המשפחות של הפולנים, אני זוכר, אבא שלי לא היה איש הכי סימפטי, הוא היה אינטליגנטי, ופעמים, שאלתי את אמא שלי, איך את מסתדרת? הוא אומר, אני רק מסתכלת שמאלה וימינה על כל ה... שכנים, אז טוב לי מה שיש לי. אני גדל בבית ספר לחינוך של זרם העובדים, שבדיוק נפתח בכפר סבא מחזור ראשון של בית ספר ברנר. אנחנו הולכים ברגל לבית ספר, שני קילומטר. אנחנו כמו מהסיפור הזה על הילד שאומר, רצתי אחרי אוטובוס, חסכתי את הגרוש וחצי, אז הוא חוטף סטירה מאבא שלו, למה לא רצת אחרי מונית? אבל זה סיפורים של פעם, ודי מהר, אני חושב שמכיתה ג' כבר רכבתי על אופניים, על הכביש הראשי, זה היה הכביש היחיד, מרמת הכובש ומטירה, טירה בקושי נסעו, לא היו מכוניות, לכפר סבא, והבית ספר שלי היה בקצה. מורים שלי, אף אחד לא היה מורה עם תעודות, כולם ניצולי שואה, אוטודידקטים, רובם גם לא בדיוק ידעו את החומר, אני אומר, מדבר על בית ספר עממי, היה לי מורה אחד מצוין, שהוא מרדכי קודש, שהוא גם אהב אותי במיוחד, והוא אפילו רצה שאני אעשה עבודת גמר בכיתה ח' על האימפרטיב הקטגורי של עמנואל קאנט. היה לו, הבין קצת עם מי יש לו עסק, והוא גם היה, באמת נוצרה בינינו איזושהי כימיה, והמורה שלנו לאנגלית היה עולה מבגדד. אני אף פעם לא למדתי אנגלית אצל מורה לאנגלית, מורה שידע אנגלית. אני סוחב את זה אחריי, על אף שיש לי הרבה שנים של הרצאות באנגלית, אבל זה, הבסיס הוא בהחלט רעוע. קדש. קדש, אני רק זוכר שהיינו בכיתה ו', וקודם הייתה קרן המגן. היה צריך לאסוף כסף למדינה להתחמשות. ואז הלכנו לקטוף כותנה בשדות של נווה ימין, כל הכיתה. וכתפנו כותנה ממש בשביל שיהיה כסף לקרן המגן. מלחמה עצמה, אבא שלי היה חייל אורפי כזה כבר,
בבית ליט או מין משהו, אבל אני זוכר שחפרנו שוחה בחצר להגנה מפני התקפות. יותר מעניין זה התקופה של המסתננים. התקופה של המסתננים, כפר סבא סבלה מאוד מגנבות. חום קדש. כן, כן. מסתננים נכנסו לכפר סבא מהרגע ש... מ-49 או מהרגע שהוכרזה המדינה עד 56. גנבות או גם פגיעה בנפש? כמעט ולא הייתה פגיעה בנפש. יש איזה מישהו שנהרג באזון, מבצע קלקילי אז על גם כן, על, כן פגיעה בנפש, אבל זה בעיקר לרכוש. הם באו והורידו את הכביסה מהחבל עם תליטה, הם גנבו לך את העיזים, גנבו את הפרות, גנבו את החמור, גנבו את האופניים. ואז אבא שלי עשה בחצר שלנו גדר עכביש. שהיו בלילה, היינו מותחים אותה, הייתה מתרוממת 10 סנטימטר מפני הקרקע, שאם יבואו מסתננים שיפלו על הגדר. זה היה חלק מהסיפור. זה זיכרונות שלי, יש לי הרבה זיכרונות. היו עוד בתים שנקטו ב... לא, תראה, אז היה משמר הגבול, תגבר את המרחב של כפר סבא, יצאו אחר כך למבצע קלקיליה, זה לפני קדש, ויש לי זיכרונות מאוד מאוד אמיתיים. אני זוכר את השלושה טנקי מיקס שבאים לסייע, רצים על הכביש, על יד הבית שלי, אני גרתי ברחוב צ'רניחובסקי, על הכביש הראשי, זה היה פעם הבית הכי טוב בשכונה, כי על ידו הייתה תחנת אוטובוס, הוא הפך להיות אחר כך הכי גרוע בשכונה, כי על ידו הייתה תחנת אוטובוס. אבל אני זוכר טנקים נוסעים על יד הבית, והיה קו טלפון ח-10, שהלך ממשטרת כפר סבא או משהו צפונה, והלכתי לאורכו, ובקצה הייתה סוללת ארטילריה 155 מילימטר שסייעה למבצע קלקיליה. במבצע קלקיליה אחר כך נהרגו, אנשים לא יודעים, איזה 28 איש, ביניהם גם סרן אמנון פרמונט מכפר סבא, וכולנו, עד היום יש מצבה גדולה, כולנו חווינו את העניין הזה. הפעולה הזאת, בוא נגיד, איך אומרים, לא צריך להיות היסטוריון גדול להגיד שהיא לא הייתה שיא ההצלחה. לא, לא. פעולות שיש בהן צלשים הן בדרך כלל לא פעולות כל כך מוצלחות. אז יש שם אפילו אותה גבורה של אלוש בקרב על משטרת קלקיליה, אבל הסיפור של הסיירת עם ריתוקה, אני יכול להיכנס אליו לפרטים ולתת הרצאה של שעה רק על מבצע קלקיליה, שיש לי בו חלק, כי עליתי בסוללת הארטילריה, וראיתי את הטנקים. את הטנקים הגיעו באיחור, זה דרך אגב טנקים מהפלוגה של צביקה דאב, שאחר כך היה המפקד שלך, הם עמדו באזור ניר אליהו, לקרב בלילה, הפעילו זרקורים וירו לעבר המשטרה. והוא אחר כך ממית ל... זה אחר כך, קדש. אנחנו נכרוך פה אירוע נוסף של קדש. כפר קסם, מה אתה יודע כנער על כפר קסם? לא, אני יודע די הרבה כי אני קראתי. כנער שום דבר. כנער שום דבר. אבל חטיבה 5, שזו החטיבה המרחבית בפיקודו של איסקה שדמי, זו החטיבה שאפילו גייסו אותי פעם למילואים, כשהייתי קטין בצבא הקבע, קיבלתי צו גיוס מהחטיבה המרחבית לשמירה על העיר, אבל זה היה רק בשנות ה-60, כשהתחיל הפתח. אבל ראינו את הג'יפים של משמר הגבול, הייתה פעילות שלהם באזור, בין השאר בגלל מסתננים מכפר קסם. לבד אני יודע הרבה מאוד, אבל לא מכיר את מלינקי ודהן ואת... לפני כמה זמן הייתי בביקור במצודת אנטיפטרוס, ושם הייתה מפקדת הגדוד שלהם. אני יכול לספר, אבל אני לא... רק כחוקר וכהיסטוריון, לא. על כנער, בזמן אמיתי, מה בארץ ידוע על הפרשה הזאת? אני לא יודע. אני לא יודע. אני רק יודע שהחוקר היה סגם במשטרה צבאית, יעקב דנאי, עורך דין, ולימים דיברתי איתו על זה. הוא חי עד היום דרך אגב, הוא היה חוקר של מצח שחקר את דהן ואת את האנשים, היה צריך להגיש מנגדם כתב אישום. סרט, ספר, אירוע שאתה זוכר מהילדות המאוחרת לכיוון התיכון. רגע, אנחנו למדנו 8 שנים בבית ספר יסודי, אני לא זוכר סרטים, כי לא ראינו סרטים, בכפר סבא היה אמנם קולנוע עמל, זה היה רחוק מאיתנו, אחר כך גם בנו קולנוע בשכונה שלנו, קולנוע רון,
והקופאי היה עמנואל שפר, שהיה במקביל גם מאמן נבחרת ישראל. בכדורגל הוא היה קופאי בקולנוע. אז ראינו קצת קרל מאי, אני לא זוכר, קצת סרטים של המערב הפרוע. בטח כל אחד יגיד חלף עם הרוח, אז אני חושב שראיתי את חלף עם הרוח. אבל לא היה איזה סרטים על ההוויה הישראלית שאותי עניינה, לא שום דבר על המזרח התיכון, תמיד משהו על... ספרות? רומנים או יותר... אני, כמובן שהייתי רואה עיזים, כל יום הייתי יוצא, סיפרתי על זה שהילדים בשכונה כולם עזרו במשק העזר, אז אני כל יום בערך משתיים עד ארבע הייתי יוצא למראה. הייתי יוצא למראה עם העדר הזה של עשר עיזים וטי, שהייתה לנו תחנת ארבעה אזורית, כשהעיזים היו דורשות, יעני, היו מכל האזור, וכמעט להרבה אנשים בכפר סבא היו עיזים, והיו מביאים אותם לטייש. בדרך כלל זה היה מצליח, אבא שלי היה מקבל קצת כסף על זה, צריך להגיש חשבונות ולהגיש דוח למס הכנסה. אם הוא היה מרוויח 10 לירות, אז הוא היה צריך לשלם 4 לירות למס הכנסה מזה. ופעם שנה אחת גם כל העיזים חזרו, כי הטייש הסתבר שהוא עקר. גם זה היה לנו ברוך רציני מאוד בכלכלה של משק הבית. היה צריך להחזיר לכל האנשים את הכסף. במגזר הערבי היה נהוג שבעל המרביע מקבל ולד. אז... עם סוסים זה משהו מאוד משמעותי. אז אני לא קיבלנו ולדות, אבל היה לנו לידות לא מעט בחצר, ואותי לא היה צריך ללמד איך באים ילדים לעולם. אבל הייתי יוצא... כמו שכתוב בספרים, עם חליל ועם ספר. וכמעט כל יום, בין גיל 8-12, כל יום גמרתי ספר. והספרנית בספרייה, בסירקין, ידע שלי יכולה לתת גם שני ספרים, ואני אגמור ואני אקרא אותם. אז בעצם ההשכלה שלי, השנים האלה, 8-12, קראתי כל מה שרק אפשר היה. לא היו ספרי ילדים. חוץ מממת, קרל מאי, חסמבה התחילה אז, לא היה הז'אנר הזה של ספרי, של דבורה עומר ושל כאלה, אבל קראנו, קראתי את, בטח את כל מה שכתב, נו, 35, קסטנר, אורה כפולה, כן, אורה כפולה, 35 במאי, עושה מספרות עולמית, בטח, קראתי, אז זה לא בדיוק היה את סולז'ניצין ואת טולסטוי, אבל... בוא נגיע לתיכון. קראתי. תיכון... לפני כן היה עניין של תנועת נוער כבר, וכמעט כולנו הלכנו לנוער העובד. גם הדרכה או רק כחניך? בחלק הזה, בתיכון, אני קצת נטשתי את העניין של תנועת נוער. והתמסרתי למשהו אחר, אני הייתי גדנאי אוויר, הייתי בטוח שאני אהיה טייס. לא רק אני, יש אנשים עד היום שבטוחים שאני הייתי טייס. והייתי בכל הקורסים והכרתי כל תאונת מטוס בארץ. לפני שאתה עם מטוס, תתחיל לדבר על בלזה ועל נייר פרגמנט. זה לא היה החלק היותר חשוב שלי. החלק החשוב היה באמת הקורסים, עברתי שלב א' ושלב ג', שלב ב' עשינו בסניף בכפר סבא, שהיה בדואר ברחוב רוטשילד, עשינו בחצור. וזה 58, ואני זוכר את הסופר מיסטרים שהיו סודיים, הראשונים שהגיעו לארץ וראינו את האף הפחוס, ואני ידעתי את זה קודם, אני גם זוכר את המיראז'ים הראשונים שהגיעו לארץ. אבל די מהר הלכתי לקורס פלסים, קראו לזה, והייתי מדריך בגן האוויר, ולימדתי אווירודינמיקה ופיזיקה, ולימדתי איך בונים מטוסים ועקרונות הטיסה, ואחר כך גם אמרו שאני אחראי על הסניף בכפר סבא. זה לא היה סיפור פשוט, אבל הייתי מסור לגמרי, והייתי לגמרי תקוע, הלכתי לקורס דהייה. דהית? דהיתי בן שמר, עברתי קורס טייס בגדנה, בסירקין, הרבה מה לספר, הרבה מהקולגות שלי, החברים שלי בקורס, נעשו אחר כך טייסים בחיל אוויר. זוכר שמות? בטח, הייתי עם... בקורס טייס עם אלדד פלטר, שזה אחד משלושת האחים פלטר מגבעת ברנר שהיו טייסים, גורי הוא היותר מפורסם, הייתי עם איציק ניר ממרחביה, עם פלני, עם אייפרמן שהיו טייסים טייסת קלה, אני
אני זוכר את כל מי שהיה איתי, אפילו בקורס דייה גם התרסקתי עם דאון, בגלל, זה תרגול, הדאון נגרר על ידי וינץ', יש לו מצנח בקצה של החבל, והמצנח דופק בדופן של הדאון. המדריך תרגל אותי, טסתי עם מדריך, המדריך היה קושי, הדאטו, מגן שמואל, הוא נהרג אחר כך, כשהוא עשה הסבה למסוקים, נהרג בבית ג'וברין. אבל אני זוכר את זה כמו היום, ואז הוא שחרר את הווינץ' בגובה נמוך, והדאון קירבי קדט, הייתה לו כנף ודה, והוא נטע שמאלה ונכנסנו למין סיחור כזה, אז הוא לקח תכף את ההגעים, אבל לא הצליח להנחית טוב, נשבר לנו גלגל, הגלגל היחיד שהיה לדאון. יש לי הרבה זיכרונות כאלה, אחר כך עברתי קורס דייס, אני זוכר את זה. אחד המדריכים היה הנפלד, האבא של נדב הנפלד, שהיה טייס מסתר שירד בכושר וכבר כמילואימניק, הירש. אני ממש גרינבוים, גרינבלה שהיה טייס. כמה נערים בפני מידה ארצי לדעתך עברו קורס טייס כזה שלגדנה? קורס טייס בגדנה היה 15 איש בשנה או משהו כזה, אולי 10-15. מהם אחר כך חצי היו גם טייסים. אני, ואחר כך גם נשלחתי על ידי גדנה אוויר לחוץ לארץ, למשלחת, בשנת 62. אני אומר, ב-60 דייתי, ב-61 טסתי, ב-62 שלחו אותי. הייתי, נגיד, קליינט די טוב. יש לי הרבה זיכרונות איך הכשירו אותנו. למדתי לימודים סלוניים על חשבון צה"ל בטיילת בתל אביב. אני יודע לרקוד עד היום מהקורסים שעברתי. למדתי לאכול עם סכין ומזלג ועם ידיים השולחן. הרבה סיפורים. ושלחו אותי והייתי בסוף במשלחת בהולנד. לא נסעתי לארצות הברית, אבל זה מה שהחליטו. זה לא משנה, כי אני בן כובחו יהיה טייס. האלטרנטיבה הייתה עתודה אקדמית, ללמוד הנדסה אווירונאוטית, הייתי, למדתי בשמינית ריאלית, למדנו בכל האזור, מפתח תקווה ועבדה וניודה, היינו כיתה של 19 חבר'ה, לימים כולם פרופסורים, באמת, מי הלך לבית ספר תיכון, הלכו איקס, ואחרי השישית, רוב האנשים, היה לנו מנהל בית ספר לחמן שפיטר את או שחרר את רוב התלמידים, וגם בשביעית, כל מי שלא היה ברור שהוא יקבל בבגרות ציון גבוה, הוא לא המשיך בבית ספר. והיו עושים כנס של כל אלה שנזרקו מבית ספר קצינלסון בכפר סבא, שהיה פאר בתי הספר בכל האזור. בקיצור, הגעתי אחר כך, עברתי בדיקות רפואיות כל השנים, והגעתי לבדיקה שגרתית. לפני הגיוס? לקראת גיוס לחיל אוויר. היה ברור לכולם שאני טייס, גם לי. ואז איזה מישהו, שהוא קראו לו רופא עיניים, לימים מסתבר שהוא היה טכנאי, לא היה רופא אף פעם, אבל זה היה המחסום הראשון. והוא בדק לכולם, בדק לי את העיניים ואמר שהעיניים שלי לא בסדר ואני לא יכול ללכת לקורס טייס. וטק, למחרת כבר הייתי, אז היה למחרת כבר הייתי בשריון, ממש, בקום או מין משהו. ולימים, כשהייתי כבר בן 30, הייתי סגן אלוף צעיר, 3 ילדים כבר, או 2 ילדים, השלישית בדרך, אמרתי, אני הולך להיות קורס טייס. בינתיים נצפקו לי אוזניים, הורידו לי פרופיל, זה לא משנה, והלכתי לוועדה הרפואית בחיל אוויר. עברתי את כל הבדיקות, כולל עיניים, אמרו, קשיר, יכול ללכת לקורס טייס. אמר לי, הרופא אוזניים, יהיה לך בעיות קצת בפוגות, אבל אנחנו נתגבר על זה, אתה יכול להיות טייס. אמרתי לרופאת עיניים, תוציא את התיק שלי, וירדו למרתפים, הירפה כבר, אז הייתה בתל נוף, כשאני עשיתי את הבדיקות, אז היא עברה לתל השומר, הוציאו את התיק שלי, הסתכלה בתיק ואמרה, איזה קשקוש. על הממצאים של ה-so-called, זה שהתחזה לרופא. הוא לא היה רופא, אני בדקתי. אני מקדים מאוחר למוקדם, וכשהיית מפענח את הצעי, מה עשית את זה עם הידיים? עברתי את הירפה בתל נוף, בדקו לי את העיניים. הירפה אומר מה? יחידת רפואה אווירית של חיל האוויר. בדקו לי את העיניים ואמרו מצוין, ואמרו לי אתה מפענח את הצעי. הפקטור העיקרי הוא עיניים. שלי, אני עבדתי כל החיים שלי עם עיניים. שהיא הולכת לבדוק אותך, היא מחפשת עיניים, לא מחפשת כמה אתה רץ 100 מטר. נכון. נכון, והיא אמרה לי, העיניים שלך בסדר גמור, אני טס עד היום ואני עובר כל שנה בדיקות עיניים, אני ממשיך לטוס. ויש לי, הרופא שלי עכשיו בחוץ לארץ, הוא רק מגיע בשבוע הבא ואני צריך לחדש רישיון.
ואני עושה, אני מקפיד על זה ואני טס. אחת הנאות הגדולות שלי בחיים זה, זה לטוס ויש לי עוד. אז אמרנו בית ספר תיכון, הרבה מאוד פעילות שלי בגדנה אוויר, הרבה מאוד הייתי חבר טוב מאוד של המדריך גדנה, והיה לי גם מורה, ארבע שנים אותו מחנך, פולק יהודי מהולנד, מורה למתמטיקה, שגם הוא אהב אותי. היה לי מזל עם המורים. והוא רצה שאני אעשה עבודת גמר על מנועי בעירה פנימיים, משהו במקום בגרות. בסוף הגשתי לבחינות בגרות כמו כולם. כמו כולם. היינו כל כך מעטים, אני אומר, מי פתח תקווה? כולל רעננה, עוד עושה, רמתיים, מגדיל, כפר סבא, גוש תל מונד, אבן יהודה, והחברים שהיו איתי בכיתה, היינו 19 חברים. אחר כך אחד נהרג במלחמת יום כיפור, אחרים נהרגו בתאונות, אבל כל היתר אתה יכול למצוא אותם, היום כולם ריטיירד, כולם פרופסורים, והם אפשר למצוא אותם. בחרו, זה לא בחרו בפינצטה, פשוט כל מי שהיה איזה ספק לפניו, המנהל היה זורק. שיטה נוראית. לא ברור לי למה זה היה הפך להיות בית ספר אליטיסטי, אבל... אז הילדות שלי נמשכה, אני חושב שבמקביל שיחקתי כדורעף, שיחקתי... אפילו שפר פעם בחן אותי לפועל כפר סבא בכדורגל, אבל שלמה שרף, שהיה איתי בכיתה מקבילה, הוא בעט יותר טוב. אני זוכר אותו מכניס גול מקורנר, מהפינה, כדור מסובב בבננה, ואז שפר לקח אותו לקבוצה, ואותי לא לקחו. לא, לא ש... הייתי עסוק. שיחקתי אפילו כדורסל, אפילו עד גיל 50, עד הרגע שגיליתי שאני מרביץ מכות לאנשים. נגיע ל... אמרתי, גדיע, טייס, זה מילא אותי לגמרי, העניין של חיל אוויר. והגעתי לבקום, בתור כוונה להיות טייס, וזה איכשהו טק. אמרו לי, תעלה על המסעית, והורידו אותי בגדוד 52. ובגדוד 52 חיכה לנו הרס"ר. גדוד 52 שייך לאיזו חטיבה? לא, יאללה, זו שאלה לא טובה, כי אז הייתה רק חטיבת טנקים אחת. גדוד 52 היה גדוד שרמנים של חטיבה 7, באותו זמן כבר היה גדוד 82 שהוקם בחסה. והרס"ר רצה לנו צעידה בבסיס ואמר, זה תא מעצר, זה המחראות שצריכו לנקות מחר. הגענו לפלוגה, הגענו 150 איש לגדוד, הגדוד העביר טירונות, הגדוד עשה את הכל, 50 איש. בדיעבד אני יודע שיועדו לתפקידים בגדוד של נהגים, אפסנאים, שינגימלים, טבחים והכל. 50 איש היו בפלוגה מבצעית של טנקים ו-50 איש שזה היה רובם קיבוצניקים. איזה טנק? שרמן. שרמן... איזה אותך? זה היה... היינו 76? לא. אנחנו היינו על M50, 75 מילימטר, תותח צורפתי. זה הייתה פלוגת המפקדים שלי וגם הפלוגה המבצעית. בגדוד היה כבר חכה אחת מחוסה עם ברזן שאסור היה להיכנס בה לתוכה, וזה הייתה פלוגת M51. עם תותח 105 מילימטר צורפתי, שזה היה סודי. לנו כטירונים אסור היה לדעת שיש כזה דבר. אחרי זה הייתה פלוגת מילואים של הגדוד, של טנקיסטים שהכשירו אותם, שגמרו M50. קורס מטפקים עשיתי על טנק M3. M3 היה 75 מילימטר קצר, מעודפי מלחמת העולם הראשונה, תותחים ש... או טנקים שהביאו כבר קצת אחרי מלחמת העצמאות, מסלוויצ'ים, ממגרשי גרוטאות באירופה, עם חור בקנה, ופצל, ריתחו את החור, והיינו יורים פגזים במסלול, לפעמים 30-35 פגזים, טנקיסט שתדבר איתו על כמויות כאלה לא מבין. אנחנו נציין רק מראה מקום, כיוון שראיינו את אמנון קפקפי, שאביו היה בין... שהביא את הטנקים הראשונים. אני מכיר את אמנון ומכיר את הסיפור. לא תצליח לתפוס אותי בלי שאני מכיר את הסיפורים. אבל אני אומר, ירינו במסלול, והייתי מסתכל, אני הייתי תותחן, הייתי מסתכל בטלסקופ ורואה את הפגז אף, זה היה פגזים עוד ממלחמת העולם, כבר הם היו בני 15, אף, והיית יורה אותו לחצי קילומטר או ל-800 מטר, זה היה טווח קרבי, הוא לא היה מגיע ל-500 מטר. מי המגד? הוא היה נופל. המגד, כשהייתי בטירונות, היה מוישה בריל, מוישה בר כוכבא, הרבה שנים אחר כך עבדנו ביחד. סגן מפקד גדוד? סגן מפקד גדוד היה גרשון לוי,
תראה איזה זיכרונות יש לי, בחור צורפתי היה הולך עם עניבה ירוקה כזאת, היו שניים כאלה בשריון, שהיו מהליגיון הצורפתי או מין משהו, הוא היה לו את הדשבו של המגד, הוא היה נוהג בו, אבל המגד היה נוסע עם הטנדר ויליס של הסמגד, כי היה לו כלב גדול והכל. זה זיכרונות שלי כטירון, המרחק הוא ענקי. המ"פ שלי בטירונות היה זאב רם, ואחר כך כשהלכתי לפלוגת מפקדים, אחרי מקצועות, המ"פ שלי היה אהוד אלעד. אהוד אלעד שנהרג אחר כך כמגד 79, והמ"פ של הפלוגה המבצעית, המקבילה של חברים שאני נפגש איתם עד היום, היה אמנון רשף. סרן אמנון רשף, סרן אהוד אלעד, וזאב רם היה המ"פ שלנו, אמרתי, בפלוגה נון בטירונות, אני הייתי אחר כך בסמך, בטנקים. נחזור רגע לצבא באמת. אני זוכר באימון הראשון, בצוות מחלקה פלוגה, זה שלושה חודשים בחולות של רביבים, התחלנו את זה בסופת חול נוראית, והתרגיל הראשון היה פירוק והרכבה של זחל, וחשבתי שזה יהיה ככה, אלוהים יודע, אין מקלחות, אין שום דבר, וכשהיו שולחים אותנו פעם בשלושה שבועות או חודש הביתה, היינו מתקלחים לפני כן עם חבית של בנזין, מעלים במשאבה מים, שוטפים את עצמנו ככה, ואחר כך לא הבנו למה כל האנשים ברוכים מאיתנו. היינו מלאים חררה, כל הגוף פרח, היית מלוכלך מגריז ומשמן, ובגדי עבודה היו מדים של חיל אוויר עם טלאים. ובשביל לנקות אותם היינו עם שפכטל, מורידים את כל הג'יפה מהבגדים. אני חושב שהסיפור הזה על הרס"ר שאומר שיש בגדים להחלפה ותחליפו אחד עם השני, הוא היה אמיתי, ככה הצבא התנהג. רק בסוף הטירונות שלי הביאו פעם ראשונה בגדי עבודה, הייתה איזה מחלקה מסינו שיצאה לצעדת ארבעת הימים, אז נתנו להם בגדי עבודה כאלה עם כפתורים ממתכת, שחורים, שהם היו עם נעץ תקועים, ואני יודע שהשמש עברה את הכפתור ויצרה קביעה. בצד של הנעץ, על הגוף, אבל זה היה פעם ראשונה שראיתי מדים חדשים. היינו מקבלים את הערימות של טלאים, של סמרטוטים, בדרך כלל הבגדים היו קרועים. אתה לא יכול להסביר את זה לחייל של היום, שככה זה היה היחס. אז הייתי בפלוגת מפקדים, תוך כדי הטירונות שלנו, או עוד שהיינו טנקיסטי, עוד שהיינו בצמ"פ, במקצועות, בבית ספר לשיון לתאז לכוננות, רצחו איזה ראש ממשלה בירדן, היה מצעד בחיפה, מצעד ב-63, והפכו אותנו לפלוגה מבצעית, ירדור היה המ"פ, ירדור לימים מפקד 8200, היה המ"פ, היינו עם סיירת מטכ"ל בוואדי סרר, והיינו צריכים להיכנס לגדה המערבית בכוננות שלא תמצא עליה בכתובים, אבל זה היה נורא מעניין, כי אחר כך השאירו אותי לבד, לשמור על הטנקים עד שיבואו מובילים, ואני זוכר שעוד היה אוזים בלי ריצ'ראץ' ועשיתי משהו ככה ויריתי על הסברס שהיו שם באזור, שיחקתי כי אף אחד לא היה שיגיד לי לא, אני חייל לבד ובאיזשהו שקום נפלט לי צרור על יד הרגל, על יד כף הרגל, זה זיכרונות שיש לי מאותה תקופה, כי בדרך לכוננות באמת הוציאו את כל האסירים שהיו לשריון מבתי הסוהר מכלא 4, מכלא 6, ובנו את הפלוגה הזאת, כי כל הטנקיסטים הרגילים היו במצעד בחיפה. ואז נסענו לאיפוס תותחים ולמטווח בניצנים, והתהפך טנק, ונהרגו שני חבר'ה, לא מהפלוגה שלי, מאלה שאספו אותם, ותיקים יותר, ולקחו אותנו גם ללוויה, אני זוכר שהייתי בלוויה, פעם ראשונה משמר כבוד בלוויה בחיפה. וואו, איזה זיכרונות, לא דיברתי על זה. אבל כן, בצמ"פ היה לי, הייתי בשלוש ב' בטנק סמל, הממ"מ שלי היה איתמר בן דוד, בן של האלוף, היה פעם אלוף חיים בן דוד, נהרג אחר כך בתאונת מטוס באתיופיה. איתמר, לא יודע איפה הוא, אבל בטח גם היה בגדוד 129, כי כל החבר'ה שלנו הלכו לאותו גדוד שדיברנו בהפיכה המקדימה עליו, הגדוד של בירו במילואים. והממ"מ שלי היה מנחם ינובסקי. מנחם ינובסקי
היה דיסטנס נוראי, אני הייתי תותחן, הייתי מקבל ממנו את הביתות בגב, עד שאמרתי, אני אשים בלטה בבגד, וכל פעם שהוא בועט שבר לו הרגל. אבל מנחם מיינובסקי בסוף הצמ"פ אמר לי, תעלה על הצריח, ישבנו שנינו, והוא נתן לי גם לנהוג, הייתי תותחן, היה... לא היה דבר כזה שאיש צוות אופרסטיבי? לא, להפך. בשרמנים היו שני אנשי טובה ושני אנשי צריח. היה נהג ומקלען. הם לפעמים התחלפו. בצריח, כזה היה יותר יוקרתי, כאילו, אבל הוא אמר לי, תלמד לנהוג ותנהג גם בטנק. ואף אחד לא הבין מה הוא עושה, ואז הוא עלה לי, שבר דיסטנס בסוף הצמ"פ, הוא היה סמל ראשון ותיק. והוא אמר לי, אתה תלך לקורס קצינים, אתה צריך לדעת גם לנהוג טנק. וזה היה כל כך חריג. מעניין שזה חריג ולא עשו את זה שכל אחד... למה? פתאום. אתה מדבר על תקופה אחרת לגמרי. מה שאני עוד זוכר מהתקופה הזאת שהייתי טנקיסט בסמך, זה שלקחו אותנו פעם ראשונה לנופש שריון בתל אביב. היה, היה מחנה מאיר, איפה שהיום מרכז גולדה, היה מחנה צבאי של, של השריון. היה, היה מין, לא ימח כזה, מרכז גיוס, ושם עשינו נופש שריון, יצאנו לים, עשו לנו איזה צ'ופרים, אבל אחרי, הכל עם חגור ונשק, תלויים על המיטה, ואז אחרי יום, כל החבר'ה נשארו, אמרו לי, לא, אתה צריך לחזור לגדוד, יש איזו הצגה, ואתה טנקיסט טוב, לאתיופים, לחבשים קראו לזה, אז מכרו טנקי שרמנים לחבשים. תקופה של היילה סלאסי? בטח היילה סלאסי, זה 62-3. ואז לקחו אותי לשיפטה עם המתק שלי, ועשינו איזו הצגה של ירי, ובשלב מסוים גם התהפך טנק, ואני גם נפצעתי בראש. זה זיכרונות שלי מאותו תרגיל, ואחר כך גם... הייתי חתום על איזה טנק שהיה צריך להחזיר אותו לימח בקורדני, ונסעתי על טנק, לא ידעתי איך מובילים טנק, ופתאום אומרים לי לנהוג ולהעלות אותו על מוביל, ועשיתי את זה, אבל באמת לא ידעתי איך עושים את זה, ואף לא היה מי שיכוון אותי בימח, ונסעתי על המוביל, נסעתי בתוך הטנק, לא ידעתי שצריך לשבת, אף אחד לא תדרך אותי, אמרו לי תעביר טנק מצאלים ל... לקורדני, ואני זוכר בחיפה, אני עומד בצריח, המוביל עובר בתוך דיימונטי, זה היה מוביל שהיה נוסע 20 קילומטר בשעה, 30 קילומטר בשעה, ואני עומד בצריח, מסתכל על כל החתיכות, נורא, נורא גאה. אז יש לי לא מעט זיכרונות כטנקיסט, ואמרתי, אני נפגש עם החבר'ה מהפלוגה, איכשהו יתרו אותי, ואנחנו מפעם לפעם יש לנו... קבוצת וואטסאפ ופה ושם. ואז הלכתי לקורס קצינים. בה"ד 1, בסירקין, המ"פ שלי היה יוסקה סוקול, מפקד הבסיס היה אביב ברזילאי. גרנו בצריפים נוראיים, כי את המבנים של הצוערים נתנו אז לחבר'ה מאוגנדה. באו לקורס קצינים מאוגנדה, אז הם קיבלו את המגורים שלנו, ואנחנו גרנו באיזה צריף, אני זוכר רק שזה היה חורף 63, קור נוראי, והתכסנו עם מזרונים, הגגות של הצריפים שלנו היו מפח. כשאתה אומר מזרונים, צריך להזכיר, זה מזרוני קש. מזרונים לא מקש, מחילפה. אתה יודע מה זה חילפה? חילף. ככה היו ממלאים את המזרונים, אז איזה אנשים, מה, לא היה לכם גום אוויר? מי בכלל ידע כזה דבר? אני מדבר על 60, אני כבר בקורס קצינים. אני זוכר את ההסדרות שלנו, פעם ראשונה שעלינו על זחלמים, בחיר בית מחז, ובאזור דמונה, הסדרות שהיו לנו בבה"ד 1, ואחרי בה"ד 1 הלכתי לקורס קציני שריון. והלכתי לקורס קציני שריון, ובשלב מסוים בקורס בא איזה בחור רופא צעיר מתל השומר שעשה מחקר על פגיעות באוזניים של טנקיסטים. מסתבר שהגדילו את התותחים ל-75 מילימטר ואחר כך ל-105 מילימטר, ולצנטוריון, אני לא זוכר אם כבר היה לו 20 ליטרות, היה לו 17 ליטרות בכלל, אחר כך 20 ליטרות, ואחר כך גם ה-105 הבריטי.
אבל הטנקיסטים נשארו עם כובעי אור ממלחמת העולם השנייה, עם אוזניות, זה דווקא היה מיגון לא רע. אבל המתפקד טנק היה לו כובע פלדה אנגלי עם אוזניות נע באוזן, ואתה חוטף רשף בכל ירי לתוך האוזניים, ואתה מחוץ לצריח, אתה צופה פגיעה. והוא אמר שיש יותר מדי, הוא עבר בקורס קטינים שלנו, בקקש, עם קופסה כזאת, ובדק לנו את האוזניים, ואמר לי, אתה הצידה. ועוד אתה, אני זוכר שהיה לי פעם פיצוץ בטנק, הסדן לא היה סגור עד הסוף, יש שם את הסדן, מכניסים עם איזה פין כזה, באשרמן, והתותח נסוג בתוך ההריסה שלו ונקרע, והיה פיצוץ נוראי בתוך הטנק, והרגשתי לא רק צלצולים, אלא רעש נוראי באוזניים, כנראה ששם נפגעתי. או אחר כך, לא יודע, בבא, הוא אמר לי, אתה לא יכול להמשיך, אבל היינו איזה 4-5 חבר'ה, בקורס שהיה בו 30-40 איש, עשירית מהאנשים, הוא הוציא אתם הצידה, ועד בעקבותינו, בעקבות המקרה הזה שלנו, פיתחו את מה שרואים בתמונות, באלבומים של ששת הימים, את הכובע ג'ירסי קראו לו אז, הוא היה כובע משם, מפקק, אבל התזה של הרופא הזה היה, שהפגיעה היא לא רק דרך תעלת השמיעה, לא מספיק שתכניס אחת צמר גפן או פלנלית לאוזניים, אלא הפגיעה היא דרך עצמות הגולגולת. ואז היה צריך למגן את כל החלק העורף והצד. אז בנו כובעים ענקיים כאלה. אחר לימים היה הווירסי והקפלסטים, הכל, לא יודע, השתכללו כל הדברים. אבל לי כמפקד טנק היה כובע פלדה אנגלי, אוזניות עם קפיץ נע באוזן, מיקרופון מיק 17 שהיה תלוי כאן על הזה. ביד היית צריך להחזיק את בקר הצריח, היית צריך להחזיק את המיקרופון, היית צריך להחזיק מפה, והיית צריך להחזיק דגל. איך עושים את... וגם להפעיל את הנשק האישי שלך. זה בערך היה השיא של המיומנות, להיות מפקד טנק, והרבה פעמים הקשר לא עבד, והיית צריך לאלתר, איך אתה מדבר עם הנהג, ואיך אתה מדבר. ובאמת, דגלים, למדנו המון דגלים, איך לדגל צהוב כשאתה נפגע, אבל גם מימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, בתור קטין אתה כבר צריך להפעיל 3 טנקים. קורס קצינים שלי היה בעיקר קיבוצניקים, והיו חבר'ה מהפנימיה הצבאית. מהקורס הזה יצא אמרה מצנה, יוסי בן חנן, יצאו עוד כמה בוגרי הפנימיה הצבאית שהם לא עשו איתנו טירונות, הם באו ישר לקורס מטקים, אבל מחמישה מהחברים שלי בקורס נהרגו במלחמת יום הכיפורים. כולם סמגדים או ממפאים, ואני חושב שכולם קיבוצניקים. מתי אתה מצלב עם שלום אנגל? שלום אנגל היה איתי בקורס מטקים. אנגל לימים. שלום אנגל, יונתן גוברמן, אבנר דיטל, איך קראו להם? היו 5. אבנר גולדשמיט, שהראשון שקיבל פלוגה, עוד בסדיר הוא כבר קיבל פלוגה, מחולטה. הוא היה איש מצוין, בכלל היו אנשים מצוינים. חלק גדול מהם היו מקיבוצי השומר הצעיר. מעין החורש, מכפר מנחם, מנגבה. זה היה השיא השיאים להיות בקיבוצי השומר הצעיר, הם פשוט השתלטו על כל העניין הזה בפלוגה של המפקדים. חלק מהם נשארו מדריכים בבית ספר לשריון, וחלק מהם נפגעו באוזניים, ואחרים, שאני גם היום בחלק גדול מהאנשים בקשר, כבר חלקם אינם מסיבות טבעיות. אבל בהחלט מעניין, בהחלט... ואז הוציאו אותי מהטנקים, אז מה אני אעשה? אז שלחו אותי, קיבלתי ממק. החבר'ה שלי יודעים בקורס קצינים, אני קיבלתי ממק. ממלא מקום קצין, ושלחו אותי לתרגיל של אוגדה 84. אוגדה 84 הייתה אוגדה של מפקדת גייסות השריון. המפקד היה, עכשיו יכול להיות שאני מרבב כאן את כמה חודשים, המפקד היה דאדו, מפקד האוגדה, מפקד גייסות שריון קצינה, גם היה גורודי. מה ההיסטוריה? זה האוגדה המשימתית הראשונה בצהל? זה האוגדה המשוריינת הראשונה והיחידה בצהל באותה תקופה. בנו אוגדות, לא, אוגדות בנו בצבא כבר בשנות ה-50. בנו בצהל 3 אוגדות, 36 בצפון, 38 בפיקוד המרכז, אחר כך 31, מי השלישית? ואוגדת גייסות השריון, 77 בקדש, כבר היה עם לסקוב, הייתה כבר אוגדה משימתית.
אבל פה תרגלו אותה, תרגיל כפיר קראו לזה, ואני התמניתי לעוזר קמבט האוגדה. וגורדיש צעק עליי באיזשהו מקום, אני ידעתי, יותר מאחרים, באמת ידעתי יותר מאחרים, אבל מילאתי טבלת כוחות ומשימות מתוך איזה נייר סטנפילד וקטעתי שני גדודי סיור. בסדק של האוגדה, וזה היה שני ג'יפי סיור, היה כתוב ג' פסיק, אני ידעתי מה זה. מישהו לימד אותי פעם את הדברים האלה, והוא צעק עליי, אז ירדור שהיה הקמבץ נכנס בינינו, בין גורדיש לביני, ואמר, אתה רוצה לצעוק? הוא כפוף לי, אתה תצעק עליי, אם אני ארצה אני אצעק עליו. ואחר כך שמרנו קשר, ירדור היה תת אלוף בחיל המודיעין, ואת הסיפור הזה זכרנו שנינו. אבל אני לא הייתי היחידי שגורדיש צעק עליו בחיים. אבל אני בהחלט מהנפגעים שלו. בקיצור, בתקופה הזאת, הייתי, חזרתי להיות בגדוד 52, כמן, הייתי כמן אצל... רגע, ממתי אתה איש מודיעין? ואז קורס, צריך להכשיר אותי כקצין, כי לא גמרתי קורס לשריון, אז שלחו אותי לקורס כמנים בדורה. זה היה קורס, היינו 17 חבר'ה. מי פקד... עושה את הקורס? מוטי כץ. מוטי כץ, יוסי מי... מוטי כץ לימים קצין המודיעין של מוסף? לא, הוא היה קצין המודיעין של פיקוד הרום, הוא איש טוב, קיבל את התלוף... הוא שירת בצבא עד גיל 80 ומשהו, קיבל, בתור הוא היה, הפך להיות מומחה לתרגלים. אני אומר, כל האנשים האלה נשארתי איתם בקשר הרבה הרבה שנים. המדריכים היו יוסי מיינר ועקיבא דהן. גם כן, נתקלתי איתם במעלה הדרך. הקורס קמנים היינו 17 חבר'ה, שמתוכם... דורה, למיטב זיכרוני, זה בכלל מחנה שהיה בנתניה. בנתניה. וכמובן איננו היום. לא רק זה, איננו, דור, אבל יש שכונת דורה. דורה הייתה אשתו של מחת אלכסנדרוני. זה היה השם שלה. מחת אלכסנדרוני היה דן אבן, היה לו שם אחר, אפשטיין אבן, הוא שינה. אשתו הייתה דורה, ומפקדת החטיבה ישבה במחנה, אז הוא קרא לו על שם אשתו. סיפרו על הכלף שלו, אבל היינו, אני אומר, כמעט כולם באנו מיחידות אחרות. היו בקורס ארבעה אנשי מודיעין. שלושה לימים 8200 ואחד מ-504, קראו להם בשמות אחרים ליחידות... 154, אני חושב. מה? 154. אתה רוצה, אני אתן לך את כל ההיסטוריה. אני היום היסטוריון של חיל המודיעין, אני כותב את הספרים הזה. מכיר את המספרים לדורותיהם. והקורס היה קורס שעשינו תצפיות באזור קלקיליה ובאזור איבטן. איבטן זה על... מצפון לבת חפר היום, הסתכלנו על, על עמק עטיל. אני עוד זוכר כל דבר שעשינו בקורס, אבל זה היה לא קורס אינטנסיבי, זה היה קורס סטלבט כזה, כי זה גם היה בנתניה, כבר הייתה לי שם איזה חברה אפילו, ולא נשארתי לישון בבסיס, אבל בלילה הייתי נוסע לכפר סבא ויושנת בבית. אבל קיבלתי, אני חושב, סגם עוד לפני החברים שלי שעוד לא גמרו את קקש, או מין משהו כזה. והייתי כמן בגדוד 52, המגד היה סוף של שאול גיבולי והגיע גדעון אלטשולר, והתחיל הקרב על המים. התחיל הקרב על המים, ואני זוכר את המגד צועק, כמן, מה זה פנצר? והיו שם טנקים, המגד לא יודע מה זה פנצר, ואני הלכתי לספרים שלי ונתתי הרצאה על טנקים גרמניים בשירות הצבא הסורי. מאז אני בקי בדברים האלה. אז היו ניידים או שהם היו טנקי טובה? זה לא היה טנקי טובה, הם נסעו בקושי, כי זה היה שיריות ממלחמת העולם, אז הציבו אותם במוצבים, בעמדות של טנקים. בעמדה קבועה. כן, בעמדה קבועה, אני חושב שהם יכלו לזוז, אפשר היה לזוז אותם. היו להם מנויים, לטנקי T-34, אחר כך ביום כיפור זה היה טנקי טובה, הוציאו להם את המנויים והשאירו אותם כעמדות נמוכות וחפפו להם בדרך כלל שוחרר, רק הצריח היה להם, זה פטנט מצוין. אנחנו לקחנו את הפטנט הזה אחר כך במיגון רמת הגולן, ממש את הפטנט הזה. כן. שכל אישור היו לו מזמן. אז רפול אחר כך, כשהוא היה אלוף פיקוד צפון, לקח את הרעיון הזה לטנקים מושבתים, שם אותם כ... אתה יכול להגיד מילה קצת יותר רחבה על העניין של המלחמה על המים, אנחנו אומרים את זה ו... המלחמה על המים, הבסיס שלה היה מפגש של הליגה הערבית כבר ב-64, שהם החליטו כמה החלטות על הקמת מפקדה ערבית משותפת שהייתה בפיקוד מצרי, אבל אחת ההחלטות שלהם הייתה
לפגוע במפעל העברת הירדן לנגב. המוביל. המפעל המוביל הארצי. המוביל הארצי היה אמור להתחיל מאזור של גשר בנות יעקב וללכת על קו גובה ולרדת בעצם כל הדרך, ועד בגלל התנכלויות שלהם שינו אותה ושואבים את המים מהכנרת. אז אני רק אבל... מרחיב, התוכנית המקורית הייתה גאונית, שגם יצירת מתח וגם יצירת תחנת כוח חשמלית וגם לא לרדת למינוס 200. לא, לוקחים מפלוס 200. יפה. ואז אתה מגיע כמעט עד הנגב, חוץ מכמה סיפונים שיש בדרך. אבל זה אי אפשר היה עם הסורים, הם לא נתנו לנו לעשות את זה. ואז התחכמנו ובנינו תחנות שאיבה ושאבנו מהכנרת, והליגה הערבית לא יכלה להסכים לזה שיקחו את המים מהכנרת ויפריחו את הנגב, ואז האלטרנטיבה שלה היה לעשות מפעל הטיה ולקחת את החצבני, הבניאס והדן ולעטות אותם דרך שטחים ברמת הגולן, לשפוך אותם לסכר על הירמוק באזור של מוחייבה, כיוון שהתעסקתי עם זה הרבה בחיים שלי מהצד השני, אז אני מכיר את זה לפרטים. אני אחר כך הגעתי לאמן, וזה היה אחד הפרויקטים הראשונים שלמדתי וטיפלתי בהם, והם התחילו לעבוד על ההטיה. אז זה התחיל בתקריות באזור של תל דן, הנחל הדן. רק אחי, סליחה, דני, ברשותך. כן, כמה שאתה רוצה. זה לא רק המקורות הירדן, עד רמת המעיין הבודד. אני לא חושב שזה נכון, יש חלק גדול מהנביעות ברמת הגולן הם מערבית לתוואי ההטיה ואי אפשר היה לעלות את המים, אתה מדבר על הנטינה או על ג'לבינה, זה לא הבעיה. את הדן, הדן הוא כאילו נובע בשטחנו, אבל זה רק כאילו, לא, הוא קצת מערבית לתל אל קדי, אבל כבר אז הגבול שנקבע כבר במנדט, זה לא בהסכם סייק פיקו, הוא קצת אחריו, כי בהתחלה הגבול היה אחר, אבל הוא התחשב במעיינות הדן והכניס אותם לתוך השטח של פלסטינאי, ולא לאזור של הצורפתים. אבל הוא ממש נבע על הגבול, ואם היו קודחים 50 מטר לפני, אז היו בעצם יכולים לשאוב את כל המים החוצה. אז אנחנו כל הזמן שפכנו שם אפר, והכנסנו את המעיונות יותר ויותר לתוך שטח ישראל. בקיצור, הקרבות הראשונים התחילו באזור של נוחילה, שהיא מצפון לתל אלקדי, מצפון לזה, ואני זוכר פלוגה שלנו שהייתה בקומבזה, באימונים, בשיתוף פעולה על יד זיכרון יעקב, והיא רצה, שמעון בן שושן היה המ"פ בגדוד, והיא רצה לגוש תל חי, ואני טיפלתי אז בחומרים שיהיו לה, חומרים מודיעינים, ואז גם הגיעו צנטוריונים ושרמנים, והצנטוריונים לא פגעו, והשרמנים בסוף פגעו בפעמים הראשונות. ואחר כך זה התפתח, והסורים, צבאי התאה נמשך, הם איתו את החצבני במעיונות הווזן, הם איתו את הבניאס בתוך גם, ובנו תעלה שהלכה לאורך הרמה, אף פעם לא הושלמה, כי אנחנו לא נתנו לזה להשלים את זה. הייתה צריכה להגיע, אמרתי, לסכר מוחייבה, על הירדן, ומשם לתעלות השקיה בירדן, אבל גם שימוש במים גם בתוך רמת הגולן הסורית. אנחנו מנענו את העסק הזה בכל מיני שיטות, הסיפור יותר מפורסם שכשהם היו רחוקים מאיתנו בקובת קרה, הטליק בא עם הרעיון של טנקים שעמדו על המוגבאים וירו, למדנו אז להפעיל מדי שיפוע ולמדוד את הזווית של התותח. זה לא תלול מסלול, זה תלול מסלול, זה רק על בליסטיקה, אלא פשוט להגביה ולתת לו טווח הרבה יותר ארוך. כן פגעו, לא פגעו, חיל אוויר הופעל בסופו של דבר. חיל אוויר הופעל זה היו בסופו של דבר ימי קרב. מתחיל הקרב על המים, הקרב על המים זה מדי תקופה, אנחנו פועלים כדי לסכל את מפעל ההטיה. זה הכותרת שמותר היום להגיד, אני מקווה. תמיד הייתה תחרות כבר בין גדוד 52 ל-82, שהוא רק הפעלות המבצעיות הראשונות של הצנטוריונים. אבל פתאום היה צריך לעלות על זחלמים, והגדוד היה צריך לצאת ולהיות חפק לכל העסק הזה, ואמרו, הורידו לי את הפרופיל ל-21 על האוזניים. אמרו שאני לא יכול לעלות על זחלם, אז שלחו אותי לבית ספר לשריון. ובבית ספר לשריון הייתי במדור סיור, שהמפקד שלו היה סגן אלוף טפר, עמית, מגיבורי הפלמ"ח,
ועשינו בעיקר, עשינו קורס קציני סיור, בעיקר למילואימניקים, עשינו הסבות לפלוגות מילואים, רגע, לאט לאט, לפלוגות מילואים שסבו, אז צהל עשה פעילות ענקית של הסבת חטיבות חיר לחטיבות ממוכנות, או לחטיבות ממשוריינות, והתחילו לבנות את סיירות השריון, לא רק סיירת חטיבה 7, אבל לא היו מספיק אנשים, לקחו סיירות חיר, אני אימנתי קורס משקי סיור, שהיו כל מיני חבר'ה מגולני, והיו יצאו למילואים והפכו להיות סיירי שריון. יש לי סיפורים בלי סוף, הלכנו איתם 50 קילומטר ביום בחמסין, עם שתי מימיות והתייבשנו, אבל לימדתי, למשל, ראיית לילה. היה לנו, הכניסו עד את הזרקורי א' א' הראשונים, והיו שפנפנים שראו למד א', לימדנו, היו כל מיני מערכות ניווט, לא אינרציאליות, אבל זה היה מחובר לגלגלים של הרכב, והיית שם מפה, והוא היה בודק את ה... היית מטפין את המפה עם הכיוון של הג'יפ, או קומנד קר זה היה, הוא היה רושם לך את הנתיב, זה הרבה לפני ה-GPS והכל, היו כל מיני רעיונות כאלה, לא כל כך מוצלחים. ואיכשהו גם התרחתי בקורס מפאים שריון, שהיה הקורס היותר בכיר בצבא. הוא לא היה פומי, הוא היה קורס קרבי מעולה שכולם רצו לבוא אליו. תותחנים ואנשי מודיעין, שלא לדבר על כל השריונאים. מפקד הקורס היה ג'קי אבן, ואיכשהו הפכתי להיות שם מדריך לטופוגרפיה, לניווט. יש לי זיכרונות, הרבה מאוד צהל להתעסק אז עם אווירות, עם מעבר לשטחי סיני, דרך הדיון או דרך האזורים שמוגדרים כבלתי אווירים. ולימדנו את המבנה של הברחן ואת הכל, ועשינו תרגילים בחולות שונרה. ואני הייתי ממריא עם מטוס מחצור, לפני כן הייתי נכנס לשקם, קונה חבילות של שוקולדים, טס מעליהם, היה טור שהיה צריך לחצות בתוך הסוללות של הדיונות, היו מגיעים למבוי סתום, הייתי אומר להם, תחזרו 500 מטר, תלכו שמאלה, תעברו לסוללה הבאה, ככה הייתי מנדד אותם. היו כולם רבי סרנים, סרנים, בכירים, אני זוכר את האנשים אחד-אחד, כולל יואל בן פורט שהיה במודיעין, אבל היו שם אנשים שאחר כך כולם נעשו מחטים של השריון, והייתי זורק להם טבלת שוקולדה, וכולם היו עוזבים את הג'יפים שלהם ורצים לטבלת שוקולד. נחמד זה היה. כולו הייתי סגם, לא? כמעט שכחתי את כל התקופה הזאת, עד שלפני כמה שנים פגשתי איזה מישהו שחברתו לחיים אמרה, רגע, יש לי באלבום שלו, אולי אני אחפש בתמונות, ומצא לי תמונות שלי בתור סגן משנה, מדריך עם כובע שחור, הם כולם עם בגדי עבודה, ואני מלמד בתוך החולות, המון התעסקנו עם אווירות של איך נכנסים לסיני בדרכים עוקפות. עלה אז הרעיון של החרדים ושל ואדי מאדר, כמה רעיונות איך עוקפים את המערכים המצרים בסיני. והשריון התעסק עם זה המון המון המון. למדנו כל מיני אמצעים של אווירות, אף אחד לא זוכר מה זה פטיני עץ ורשתות סומרפילד. מה זה פטיני עץ? היה כל מיני פתרונות שהשריון הבריטי והגרמני עשו במדבר המערבי. למדנו המון את המדבר המערבי, והיו מגלגלים לפני הטנקים במקום שאין אווירות, שאתה צריך לטפס מין סבכה כזאת, שהיו לה קורות של עץ מחוברות עם מתכת משני הצדדים, זה היה גליל כזה גדול, היית פורס אותו לפני הטנק 50 מטר באזורים שבלתי אווירים, וטנק היה יכול לעלות על העניין. או רשתות סומרפילד, שהרבה שנים השתמשו בהם. רשתות סומרפילד זה מה שקראנו שפלים? הם היו חתיכות פח כאלה ארוכות, מחברים אותם אחד לשני בקוליס, ואז אפשר להתקדם. אני שנים לימדתי את זה, שנים הייתי בפיקוד דרום, גם במילואים, וכל פעם שהיו מתעוררות בעיות אווירות, אמרתי, חבר'ה, איפה הימ"ח עם כל האמצעים שלימדנו אותם כל השנים? כולם שכחו מה זה אווירות. היו אומרים לי, טנק, מרכבה, סימן 2, אתה מכניס גז והוא נוסע, עד שנכנסנו לתוך עזה, כי כבר לא היה סיני, והטנקים שקעו בחול, ואמרתי, חבר'ה, פטיני עץ, רשתות סומרפילד. יש מיליון, היה אווירות קוני, שיכולת לבדוק את עומס הקרקע ואת הזוויות. לימדנו, זו הייתה תורה שלמה שלמדו אותה בצבא מאוד בצורה אינטנסיבית ושכחו אותה. שכחו אותה. אבל יש הרבה דברים ששכחו. אנחנו לא ניכנס לנוסטלגיה.
איפה אנחנו עומדים? אני... רק מלחמת ששת הימים לדעתי. אז... אז לפני ששת הימים אתה כבר נכנס לאקדמיה? לפני ששת הימים אני נכנס לחיל המודיעין. זאת אומרת, אני צריך לגמור את השירות חובה שלי במאי 65, וקורא לי אברהם רותם שהיה רב סרן, מדר בית ספר לשריון, ואומר דני אני רוצה שתחתום קבע. אמרתי על מה אתה מדבר איתי? החברים שלי כבר מקבלים פלוגות, זה אבנר גולדשמיט ו... מה יש לי לנסות? אני לא טנקיסט, האוזניים שלי צפוקות. הוא אומר בוא תישאר, יעני, לא היה אז כמן בבית ספר לשריון, תישאר עוזר מדר, תלמד, תעשה, תעזור לי, תבנה מחסן מפות, תכניס את כל הדברים האלה. אמרתי לו רותם בחיית מה אתה, מה יש לי להיות, היינו, נוצר מצב שחוץ מהרס"ר, רס"ל, כולם היו חברים שלי, הייתי ותיק בבית ספר לשריון וכנראה היה לי מה להגיד. אני זוכר את אורי רום בתור מפקד הבסיס. עשהאל תזכיר, זה מי שקראו לו הסוס הלבן. הסוס הלבן, עוד תקע לי תלונה על זה שלא הסתפרתי כמה ימים לפני שעברתי ל... ואז אמרתי לרותם, אתה יודע, אז הוא אמר לי, ומה כן? איך אני משכנע אותך להישאר בצבא קבע? אמרתי, שום דבר, אני רשום כבר לטכניון, כבר היה אבא שלי רצה שאני מעד נסעת בניין, אני כבר עם המזוודות ביד. אז מה, אמרתי, וואו. אתה רשום לטכניון, כבר התקבלת? לא, הייתי 4 פעמים בשערי הטכניון, הייתי ריאליסט, והיה ברור לי שאני צריך להיות מהנדס, אם אני לא טייס. אז רותם, אמרתי לו, אתה יודע מה, אולי מודיעין? למחרת הייתי אצל קצין הסגל של חיל המודיעין ויום אחרי כן הייתי אצל שלמה גזית יום אחרי כן הוא היה רמ"ח מחקר, אלוף משנה היה רעיון קבלה מרשים, דיברנו ואז הוא אמר לי, טוב תתחיל לעבוד אמרתי לו, מה תתחיל לעבוד? מי שבא לחיל המודיעין מקבל חודש חופש לקלירנס ביטחוני אין לי קלירנס ביטחוני הוא אמר לי, דני על אחריותי הוא אמר לי את זה אחר כך הרבה פעמים בחיים על אחריותי, תתחיל לעבוד. איפה אני מחפקה? גמרתי שירות חובה ואני רוצה לנוח רגע אחת, לא? אז הייתי במודיעין, שלחו אותי לענף אחד, שזה ענף שמתעסק בנושאים של גיאוגרפיה, תשתיות, מטרות, כל מה ש... היה לי ראש ענף, הנס לודוויג פון שטרים לוץ. הוא היה סגן אלוף, איש... שהיה עוד ב-542, זה פלוגת ה... 542, פלוגת המיפוי בצבא הבריטי. יקה, אבא של היקה, בין 12 וחצי ל-1 וחצי, היה שקט מוחלט, אסור היה, הוא היה שלפטון זה. תעצור רגע, ככה, תן מילת קרדיט לפלוגת המיפוי. היו גם ביחידות מקצועיות נטו, ואחת מהן הייתה פלוגת הנדסה או מיפוי. שהם ישבו במצרים ועשו את המפות ללחימה במדבר המערבי ואחר כך לפלישה לסיציליה, איטליה והכל פלוגה יהודית שכל האנשים שלה אחר כך עברו למודיעין, לשירות מפות וצילומים ובנו את התשתית. התשתית של ארץ ישראל, אנחנו לא נלך ל-PF, לפלסטיין אקספלוריישן, לקיצ'נר, לכל מיני, אני יכול לספר לך על זה הרבה, אבל זה לא נוגע כל כך אליי. כן הייתי שותף אחר כך לשינוי השיטה, אבל היה... במדינת ישראל ההיטל הבריטי היה כזה שהוא היה מתאים למדינה צרה וארוכה, ואחר כך שהתחלנו להתרחב לסיני, פתאום לדבר על שיגורים בירי עקיף, כולל של טילים, וזה לא פגע, כי המפות לא התאימו לתנאים בשטח, היה צריך לשנות אותם ל... מרקטו רוחבי בינלאומי. זה היה UTM? UTM. זה היה UTM. הנה, אתה יודע קצת. לעומת רשת פלסטיין. Universal Transfer Mercato. התעסקתי עם זה הרבה בחיים שלי, כל הדברים האלה. ובקיצור, אפשר היה, אחר כך הרחבנו את כל הבסיס של המפות, אבל זה לא כל כך רלוונטי למה שאני עכשיו מספר. ועבדתי בענף אחד, בהתחלה קצת בעניין ירדן. הירדנים עשו אז מבצעים. מבצע ענקי, אני מדבר על הימים שלפני מלחמת ששת הימים. הם בנו בסיסים גדודיים לכל הגדודים שלהם בגדה המערבית. אנחנו מכירים את בזק, את סנור,
את זה הבסיסים שאחר כך אנחנו את הדוריים, את גוש עציון, את את חווארה, את זה הם בנו, זה היה מחנות גדודיים, ואני עקבתי אחרי זה ועשיתי את הסקירות על הבנייה. מתכונת קבועה, חדר אוכל נראה, נכון, השקיעו כסף ומסדו את השליטה שלהם בגדה המערבית, היו להם גדודים קבועים עם חטיבות מרחביות מסביב לכל המאות קילומטרים האלה, אבל הם בנו מחנות יהודיים לגדודים שהחזיקו את הקו, שני גדודים קדימה וגדוד אחורה בכל גזרה חטיבתית, בנו איזה 12 מחנות, מחנה בפאסל ג'מל, מחנה ברוש בבקעת הירדן, ואני יכול לספור לך את כולם, ואני יכול לסמן כל בית, אני עוד זוכר, כי זה היה הפרויקט הראשון שלי באמן, ואחר כך טיפלתי בתעלת הרור, שזו הייתה התעלה שלקחה את המים מהירמוק, הייתה מתוכננת להגדלה, הייתה צריכה לעבור לגדה המערבית דרך אגב. בסיפון את יעבור את הירדן ולהשקות גם את כל השטחים של הביקה, הביקה הייתה צריכה להיות פורחת, אבל באה המלחמה שלנו, באה קודם הודעה, עוד קודם אתה שלא, באה המלחמה שלנו וכבשנו את הגדה המערבית ועצרנו את הפרויקט הזה באיבו, יכול להראות לך איפה הקו צריך לעבור. אז, ואחר כך התעסקתי הרבה שנים בסוריה, סוריה, אז אנחנו מתקרבים למלחמת ששת הימים. רגע, סוריה אתה בפיקוד צפון? לא, במחקר. הפיקוד צפון היה בעצם אחרי על הקו הקדמי. ידע איפה כל סוללת ארטילריה, איפה כל עמדת מרגמות, איפה כל מוצב, גם אנחנו ידענו את זה. אבל ברגע שזה התחיל, נגיד, מקונטרה ומזרחה, זה כבר היה אחריות המטה הכללי. אתה מקבל עוד הכשרה קמנית או רק קורס הקמנים? לא, אחרי קורס קמנים אני מגיע לענף, די מהר שלחו אותי לקורס קציני פענוח, שהיה אחד הקורסים הכי רציניים בצבא. הייתי בקורס, היו... משה צוריך מדבר עליו. משה צוריך, הוא היה אחריי בקורס, לא, אולי אפילו... כן, כשאני הייתי בקורס פענוח, כבר משה צוריך, שלחו אותי לשבוע לעזור למשה צוריך, שהיה רמד ירדן בפיקוד צפון. אבל הייתי חיים חונן, שנהרג אחר כך בתאונת דרכים, חיים אליהו, חבר'ה מהפנימיה הצבאית שהורידו להם פרופיל על אוזניים, עמיחי בוכבל שנהרג אחר כך בסיני, כמן חטיבה 401. אתה יכול להגיד משהו טכני על פענוח טצ'ה, שהאדם שלא ידע בחיים, לא ידע אפילו איך נראה טצ'ה, מה זה אומר? לא, זה לא, אני ידעתי מה זה טצ'ה, אמרתי לך שגם הייתי מדריך סיור. לא אתה, צופה. אבל לא, קורס קציני פענוח היה אחד הקורסים הכי בסיסיים והכי מרוכזים ואמיתיים בחיל המודיעין. לא היה יותר מדי קורסים אחרים. זה היה קורס, ובכלל כל נושא השטח היה אחד הנושאים הכי חשובים לקמנים. כל התורה של פיתוח קצין במודיעין הייתה דרך מודיעין השדה, דרך היכולת והתרומה לשדה הקרב, ליחידות. המסלול היה קמן גדודי, קמן חטיבתי, היה גם אנשים במחקר ובחמש ורבע או ב... אני אשאל אחרת, דני, בתור כן. בור שלא מבין במודיעין בכלל. נו. לב המודיעין בעצם, הגרעין הקשה, היה מה שאני רואה בעיניים. אה, זה נכון. ואת מה שאני רואה בעיניים הכי טוב זה טאצ'ה. לא, גם תצפיות וגם כל הדברים, לימוד השטח. זה היה מרכז ההוויה. אבל כקצין פענוח התעסקת גם בכלים, זיהוי כלים של האויב. היית צריך להבין מבנה וארגון, היית צריך להבין את תורת הקרב. זה היה קורס הכי בסיסי, הוא הקורס של שלושה חודשים עם מדריכים יחסית טובים. ישבנו בשקם בקריה, שם היה המתקן. אני זוכר את המדריכים, בולט ביניהם זה חיליק לייבל שהיה גדול המפענחים. שמעת את השם הזה פעם? אני חושב שתור שזכיר אותם. כן, אי אפשר לדבר על המודיעין בלי חיליק. חיליק הוא היום בן 95 או משהו. אבא של כולנו, והתחיל כי היית יכול, הוא היה מפנח בפיקוד מרכז, והיית יכול להעיר אותו באמצע הלילה ולהגיד לו, לשאול אותו מה הנון צדיק של שני הארצ'רים שנמצאים בקטנה, והוא היה חושב רגע והיה נותן לך נון צדיק בין 10 ספרות של הטנקים. הוא רואה את הכל בתוך העיניים שלו. בוא נעשה שוב פעם איזה שם, כמה וקטורים מרכזיים בעניין הזה של שטח. זאת אומרת, הטאצ'ה מראה לי את מבנה השטח עצמו, מראה לי את
התבססות, מה שקוראים... את הביצורים, את כל המערכות. וגם את העניין, גם עניין של כוח אדם, מי מאכלס לא, כמה. כוח אדם לא, אבל של, של יחידות, של מבנה וארגון. מי מאכלס כמה. אתה, יכול, אתה לא מפענח אנשים, אבל אתה מפענח אמצעים. קיבולות, זה היה חלק מהמשחק שלנו. עד היום אני לא יודע בדיוק להבדיל בין קיבולת מחלקתית לפלוגתית, וזה מסובך, כי אתה סופר את מספר העמדות שיש, אבל אתה יודע שלכל חייל יש עמדה עיקרית ועמדת חליפין, ואם אתה סופר את זה ככה, עמדת חליפין ועמדה משנית, אז זה מחלק לשלוש את סך הכל העמדות שלך, אתה מקבל מספר קיבולת מחלקתית, אבל אם אתה לא עושה את זה, אז יש לך קיבולת פלוגתית, ועל זה היו לא מעט ריבים. וזה שינה את הערכה שלנו בדבר תפיסת ההגנה, התעסקנו הרבה, זה עוד לפני ששת ימים עם הגדה המערבית, אבל התעסקנו עם ביצורים מצרים, הם התחילו אז לבצר באום קטף, הם התחילו לבצר בפתחת רפיח, אבל מעט, את רוב הביצורים בפתחת רפיח הם עשו ממש בערב מלחמת ששת הימים, והמוצבים ברמת הגולן. אז הם עברו מהשיטת ההגנה גרמנית, עוד את תל פחר בנו עם, עם קיפודים, כמו ב, עם מומחים גרמניים עוד ממלחמת העולם. אבל אחר כך הם עברו לדוקטרינה. גרמניה יצור. כן. היו לסורים מומחים גרמניים אחרי 48? אחרי 48 לא מעט מומחים גרמניים התפזרו בכל העולם. חלק מגנרלים גרמניים עבדו בצבא, עם הצבא האמריקאי. ולימדו אותם את התורה הגרמנית, ואמריקאים אימצו לא מעט מעניין. אנחנו לא אוהבים להגיד את זה, חיל השריון עם קרב התנועה, זה היינץ גודריאן. זה בסדר, בסדר, כל הבליצקריק וכל העניין של סער, זה נלמד מהגרמנים. היום מלמדים אצלנו. לא, אבל הסורים עצמם ממש על הרמה של איך בנוי מוצר? לפני כן, אצלנו מלמדים היום פיקוד משימתי, מה שקראו קודם פיקוד מוכוון משימה, זה פיתוח של התורות הגרמניות, ולהבדיל מברית המועצות, שזה פיקוד היררכי, מתן סמכויות למפקדים בשטח היה גרמני, אבל גם שיטות ההתבצרות, שיטות הפעלת הטנקים בטח, ומומחים גרמניים, כל ההתבצרות הסורית בשנים 50 עד 53-4 הייתה גרמנית, לגמרי, יכולת להעתיק ממוצבים שהם בנו בנסיגה שלהם מכמעט מוסקווה עד לברלין, וגם המומחים הגרמניים עבדו עם הצבא המצרי, ואפיינו את סיני, ובנו מוצבים בודדים בטכניקה. בדרך כלל שאמרנו המומחים הגרמניים, התכוונו לטילים במצרים. לא, לא. היה פארנבכר, היה גנרל גרמני שהיה יועץ בכיר בצבא המצרי בשנים שלפני 56 עוד. והוא חילק את סיני לשלוש רצועות הגנה, זה הכל עבודה גרמנית, זה גם נכון לסוריה. אבל אז, 56, עסקת הנשק המצרית צ'כית, מצרית סובייטית. דוקטורינה סובייטית. וגם הרוסים נכנסים לעניין, רוכשים נשק וציוד, ואז גם שולחים ללמוד, ואז גם לומדים את הדוקטרינה הסובייטית, ומתחילים לסמן את הצבא שלהם מכחול אני ואויב באדום. אדום זה אני, צבא אדום, וכחול זה האויב. ככה מתחילים לסמן, ככה... והם שינו את כל השיטה לחסימה של אזורים אווירים, והישענות על שטחים בלתי אווירים, ואנחנו... ירוך מצד אחד, חרמון מצד שני. מצר אל על, אתה יכול לקחת, או כל ה... אני יכול גם... הם שילבו את המוצבים הישנים. אנחנו הגענו למין רמה שהכרנו לערב ששת הימים, כל מוצב, כל עמדת ארטילריה, ידענו להגיד שעם התותחים, אני יודע, היה שלוש חטיבות בקו סוריות, לכל חטיבה היה גדוד ארטילריה 122 קצר, והיה גדוד אחד ארוך שהייתה סוללה בכל גזרה חטיבתית. ידעת שאם אתה לא רואה את הסוללה בעמדה הזאת, אז היא בעמדת חליפין שידעת בדיוק, אז יכולת כמפענח, לא רואה את הפה, תכף מצאת אותה בעמדה אחרת, ואם זה לא היה בתוך האזור שצולם, אז יכולת לעבור לנקודה אחרת, ו... ויכולת להגיד בברדאות שזה נמצא שם, יש על זה לא מעט סיפורים, והרמת ההתמחות שלנו, לוחסן פיקוד צפון, אבל גם המפענחים, אני הייתי מפענח טקטי מעט זמן, עיקר ההתמחות שלי הייתה פענוח של מתקנים אסטרטגיים, אבל למשל פענחתי את הגיחה הראשונה של תשבץ, שהגיעו המיראז'ים, אז רצו... אני אספר לך אם אתה רוצה.
המטוס צילום העיקרי בתקופה שאני הייתי כבר מפענח היה של גימלים, ככה קראו לגיחות, היה ווטור. שהייתה לו מצלמה 24 אינץ', 36 אינץ', שצילמה טוב, צילמה אנכי, ימין ושמאל. ואחר כך רצו להלביש על המיראז', אבל המיראז' לא היה לו מספיק מקום, בפטור הוא יותר גדול. אז הכניסו לו מצלמת חרטום, אבל מצלמת חרטום שהאורך מוקד שלה לא היה מספיק. 36 אינץ' זה כפול 2.5, זה אתה מגיע להרבה מטרים כבר, נכון? כמה מטרים זה? כ-3 מטר כמעט. ולא היה מקום, אז שמו פריזמה שהפכה, קרן האור הייתה הולכת ככה וככה, והייתה על הלוח של הצילום, שזה היה סרט, הייתה נותנת דמות הפוכה. בגלל הפריזמה, השמאל היה ימין, הימין היה שמאל, למעלה, למטה, ואני פענחתי את הגיחה הראשונה, אני זוכר את הנתיב של הגיחה, זו הייתה גיחה שנכנסה בצפון ירדן, באזור של אירבין. יציבות המטוס, אין לה מה לעשות עם איכות הצילום? שמה? איכות הצילום הייתה טובה. הנדסת מצלמות אוויריות זה סיפור גדול ומסובך, שאני לא מומחה שלו, אבל אני הייתי צרכן של העסק הזה. ואז היינו צריכים לפענח ככה, שמאל ימין, ימין שמאל, ופענחנו בקונטקטים, בצילומים של ממש. שהדפיסו אותם, זה לקח הרבה זמן עד שעשו את הצילומים. הגענו, היה לנו מדור פענוח בענף, והמומחים התעסקו הרבה מאוד בפענוח של לטובת מבצעים מיוחדים. היה מעט פעולות גמול בתוך כל התקופה הזאת, והייתה שגרה של איסוף אינפורמציה. גיחה חודרת למצרים, גיחות בעומק, אני זוכר איזו גיחה שהגיעה עד דמשק, צילמה את ג'בל קסיון והמצלמה את כלכלה. רואים רק חצי דמשק, ג' 124, קראו לגיחה. אני מדבר איתך ואני מרגיש את הנייר ביד. אני מרגיש את הטצה, כן. נעשה רגע הפסקה, דני. אז אמרתי לה כבר שלפני מלחמת ששת הימים, ההיכרות שלנו עם רמת הגולן הייתה ברמה אבסולוטית. זאת אומרת, הכרנו כל מוצב, כל עמדה, כל מחסום על הכביש, כל שדה מוקשים. והמערכת הביצורים ברמת הגולן, אפשר לספר עליה הרבה, אבל תחילתה היא בכלל לא בימים של סוריה. אנחנו מדברים על ביצורים שיש שם עוד מהתקופה שנגיד הטורקים ביצרו את הדרך מצמח לעבר דמשק, והם התארגנו על העניין הזה, או במלחמת העולם השנייה, כשה... סוריה הייתה בידי צרפת של וישי, ואנחנו שרים איך בסוריה צעד הפלמח. גם הצרפתים ביצרו את הדרך שבין גשר בנות יעקב לבין דמשק. היו הייתי מול הצרפתים. כן, אבל יש בסוריה ביצורים ובשפע של הטורקים בשביל להגן על דמשק, שהייתה המרכב שלהם אל מול מתקפה בריטית אפשרית במלחמת העולם הראשונה. קרב הטנקים הגדול ברמת הגולן היה עוד לפני מלחמת ששת הימים ויום כיפור, בין טנקים בריטים לבין טנקים צרפתים בהשתלטות הבריטית על החלקים הדרומיים של צרפת של וישי. אנחנו מכירים יותר את הכניסה של הפלמח עם משה דיין בציר החוף, משה דיין איבד שם את העין. אבל בקיצור, אחרי, כשהסורים מתחילים להתארגן, אחרי 48, אז הם יורשים איקס ביצורים, לכולם ברור שהמעלות לרמת הגולן, לחסום אותם זה חלק חשוב, ובסך הכל אנחנו מדברים על שלושה צירי עלייה לרמת הגולן, מהשטח של פלסטינה או של ישראל אחר כך, וזה פעם אחת... בוא נמנה אותם, זה אלחמה? בפעם אחת הציר הדרומי שעולה מאזור של צמח, אלחמה ומתפתל, אני בכוונה אומר, צמח אלחמה הוא כאילו חוזר אחר כך אחרון, מתפתל ועולה לרמת אלעל ואחר כך ממשיך לאזור של רפיד, לדרומה של רמת הגולן, לעבר נאווה שייך מסכין. יש לנו הציר שעולה בגזרה המרכזית, שזה הציר המוכר, עוד תרצה מדרך הים, במסעות מלחמה משחר ההיסטוריה. לא סתם, יש שם מצודה על יד הגשר,
ואז יש שם ביטוי, כן, על יד גשר בנות יעקב, יש לך שם את המוצבים הטורקיים, ויש לך מוצבים צרפתיים, מהתקופה של צרפת ווישי, ואחר כך יש התבצרות סורית. ויש לך הציר השלישי שעולה מבניאס, או אזור דן, לעבר בניאס, לכיוון מסעדה. בסופו של דבר הם אחר כך מתלכדים כולם, פחות או יותר לאזור של קונטרה, ומשם בציר המרכזי לעבר דמשק. כן. קצביה זה פיתוח סורי? הסורים לא, קצביה זה פיתוח שלנו. זה פיתוח שלנו. למה אני אומר פיתוח שלנו? כי אנחנו חיפשנו כל השנים, אין, זה לא, לא היה בששת הימים ציר של קצביה. של תיהודי הקצביה, אתה מדבר מהזווית של גדוד... גשר אריק, יהודי הקצביה. גשר אריק זה המצאה שלנו, המצאה שלנו אחרי שכבשנו את רמת הגולן. אריק זה אריק שמיר, וזה גשר שנבנה 69-70, משהו כזה. ורק אחר כך אנחנו קראנו לזה, כשחיפשנו, וזה סיפור מעניין, עליות לרמת הגולן. בשנים שלפני מלחמת יום הכיפורים, התעסקתי בזה די הרבה, מאמצים ענקים לחפש צירים עוקפים את המערכים האלה, במעלות לרמת הגולן. ואחד הצירים האלטרנטיביים, אני אומר שזה המצאה שלנו, זה ציר יהודיה. זה מלכתחילה משך את עינינו, כי אין שם יותר מדי בעיות אווירות, ובסך הכל זה עלייה די נוחה, ועלייה שלא היה עליה שום ביצורים, לא ממלחמת. בוא נקשר את זה אחר כך ל-73, זה ציר הלחימה העיקרי של חטיבה מ-79 ורן שרי. זה ציר, זה אחד מהצירים שלנו. בסדר, בסדר. כן, אם אתה רוצה על מלחמת יום הכיפורים, ועל התוכניות הסוריות, ואיך אנחנו עצרנו אותם, אני עכשיו יושב וכותב... לא, אני רק... אני יושב עכשיו וכותב מאמר ענקי לאוניברסיטת בר אילן. ואתה היית שותף גם לסלילה של לימים מעלה גמלה? אני מכיר את ה... לא הייתי שותף לעניין הזה, אבל זה חלק מהרעיונות שעלו בחשיבה לפני, בחיפוש צירים עוקפים, לפני מלחמת ששת הימים, שיוסמו אחר כך על ידי הקרן הקיימת וכל מי שעלה לרמת הגולן. היה די ברור לנו שצריך להגדיל את מספר הצירים העולים, אם רוצים להחזיק ברמת הגולן, ורמת הגולן הפכה להיות שטח אימונים צבאי, שטח של ריכוז הכוח של צהל, היה ברור לנו שהסטורים ירצו באחד מן הימים להחזיר את השטח לידיהם, ובנו יותר ויותר צירים, בנו עוד מעברים על הירדן, אבל נחזור רגע אחת לצירים האלה, אז הצירים, לאורכם של הצירים נבנו אחר כך, כשהם שולטים, עם שליטה ביניהם, המורטפה, או תל פחר, אבל כל מיני מוצבים ששולטים פחות או יותר על המרחב של הצירים ובינו. תזכיר לצופים, זה מצפה גדות היום. זה מצפה גדות, אני יכול... לא לצופה, לא לצפה כמענה. בסדר, אבל כשאתה עולה מגשר בנות יעקב עד שאתה מגיע לבית מכס עליון, מבית מכס תחתון, שהוא צמוד לגשר, יש לך משני הצדדים כל הזמן, גם שדות מוקשים וגם... מפעם לפעם מתחמים שנועדו לעכב כל כוח, לחסום בעצם את הציר הזה לעלייה. אז מי שייעץ לסורים בשנים הראשונות, בין 50 ל-54-5, זה מומחים גרמנים, עם הרבה ניסיון מהצבא הגרמני, נאצי במלחמת העולם השנייה, חיפשו מקום עבודה, וניצלו את הידע שלהם ותרמו אותו לסורים. אמרתי, הביצורים מלכתחילה הם היו צורפתיים, אחר כך עליהם הלבישו את השיטה הגרמנית, אנחנו מכירים בתל פחר את המוצב הכיפודי, שהוא בהחלט של, של תעלות שמקושרות לאיזשהו מרכז שפורצות, והרבה שימוש, הרבה שימוש בגדרות תיל, זה הכל גרמני לגמרי. ואז באה עסקת הנשק המצרית סורית, ואז באים, עוברים לשיטות הגנה סובייטיות, והשיטה הגנה הסובייטית היא שענות על שטחים בלתי אווירים, ויצירת מערך רציף, בדרך כלל עם שלוש תעלות לחימה שמחוברות בתעלות בריח, שתיים קדימה ואחת מאחורנית בשביל לאפשר העתקת עתודות, תעלות בריח שכאלה שמאפשרות להגיע, ללכת פנימה, וזה מדובר על רמת המוצב הבודד, אבל מדובר גם על רמה של מערכים שלמים. ואם אתה הולך עולה בציר בית המחץ ואתה מגיע לאזור הלקה, אתה יכול לראות מי, אני יודע מה, רמת צבי ועד לדבורה, קו ארוך של תעלות, אם תחפש אותו, אני כבר לא יודע למצוא אותו בשטח, אבל אני זוכר אותו בעיניים של עיניים של מפענח. ובין העסק הזה, תותחי נונטט, ואז לא דובר לא על טילי נונטט, וגם לא על טנקי טובה, אני מדבר על לפני 67, ועמדות לטנקים, לכל אחת מהחטיבות האלה,
החטיבות המרחביות, היו שלוש כאלה סוריות, היה גם גדוד טנקים וגדוד ארטילריה, וידענו כל דבר איפה ואיך הוא נמצא. אז זה באשר להתבצרות. אנחנו מגיעים לפני ששת הימים, יש עוד כל מיני אפיזודות שאני יצא לי להיות קטין תורן של אמן. קטין תורן של אמן היה יושב בחדר על יד לשכת ראש אמן, אני מדבר בלילה ובשבתות. בשלב מסוים אמרו שהוא לא יכול להישאר עם פקידה אחת, הוא צריך שיהיו לו לפחות שתי פקידות, מטעמים כאלה ואחרים. ומעל הראש שלך היה טלפרינטרים, מישהו זוכר מה זה טלפרינטר, וכל מה שהיית צריך לדעת, אסור היה לך לקרוא חומר סודי שהגיע, חומר סודי מאוד, אסור היה לקרוא, אבל מה שכן היית צריך זה לעבור על רויטרס ועל UP, על סוכנויות הידיעות, ולראות שאם יש איזה רבולושן במידל איסט, היית צריך להעיר את ראש אמן. זה מה שקוראים במודיעין גלוי. לא קוראים לזה, זה היה המודיעין, זה גם הייתה רמת התגובה. קטין אחד נשאר בחיל המודיעין בלילה ובשבתות, קטין ברמת סגן, עם שתי פקידות. ולא אחרי כמעט על כלום, יודע את הטלפון של ראש אמן, אם יש רבולושן במידל איסט, הוא צריך להרים טלפון ולהעיר את ראש אמן. אבל זה בערך הכל. ויום שישי אחד, תצלים אליי, חקה הוא רמח מבצעים, האלוף חופי, הוא היה אלוף משנה, או תת אלוף כבר, היו כבר דרגות תת אלוף, לא, הוא לא יודע. בדיוק בשלב הזה שנתנו, התחילו לתת דרגות תת אלוף, הוא היה רמח מבצעים, וקוראים לי, נציג אמן, תבוא לבור, מה יש? מסתבר שעלה קומנקר של צנחנים על מוקש באזור הרבדד, צפונית לערד, צפונית מזרחית לערד. ונהרגו איזה שלושה צנחנים, ואני יושב מול חקה, והוא אומר לי, אמן, מה עושים? אמר לו, אמן, איפה זה, מה קרה? אז הוא אומרים לי, הרבדד, אמרתי, תראו מפה, לא, אין לנו מפה. אז רצתי, במקרה היה לי מפתחות של מחסן המפות המטכלי, רצתי והבאתי מפה, ושמתי על השולחן, ואמרתי, דבר, אז שמנו אותה, פחות או יותר, תנון צדיק, לא ידענו בדיוק איפה, ועשיתי שיבר ככה, ובתוך השיבר נכנסה סמואה, ונכנסה משטרת לציפר, ומשטרת מורג'ם, קוראים לשם, רוג'ם אל מדפה, אני זוכר, ועוד כמה מעלים של בדואים. זה כל מה שנכנס ב-20 וכמה קילומטרים, זה הייתה מפה 100,000. ואז הוחלט על מבצע סמואה, אז מי שהשם בבחירת סמואה זה אני. לא אתה, השיבר שלך. השיבר שלי. אני כתבתי על זה פעם סיפור, סיפורו של שיבר או מין משהו. אני אעשה את נחת ערן דולב שאנחנו מראיינים אותה היום, גם מדבר בין היתר כרופא בחטיבת הצנחנים על סמואה. אז המבצע הזה זה מבצע שהסתבך, גם מבחינה פוליטית הוא היה לא נכון, הוא הצביע על חולשות של חוסיין והיה הצבא הירדני התנהג בגבורה. מתן נפצע שם, שחם נהרג שם, יש שם סיפור שלם, ואני לא לוקח את זה על מצפוני יותר מדי, אבל מי שאמר סמואה זה אני. השיבר של דניאל. כן, זה לא נכנס שם, לא הייתה שם מטרה אחרת, היה צריך לאתר מטרות במשטרת רוג'ם אל מדפה או לציפר, זה לא מספיק היה אטרקטיבי, אי אפשר היה להפעיל שריון ורצו שריון, לקחו את הכוחות של חטיבה 7 וציידו אותם בטנקים של חטיבה 200 במחנה פלוגות, משם יצאו. אני סיפרתי את זה פעם בכנס, שייקה גביש ישב בקהל, ואמרתי שכל הסיפור של סמואה מתחיל מהשיבר שלי. אז אנשים שאלו, שייקה גביש, אתה אלוף פיקוד דרום, זה נכון הסיפור? אז הוא אומר, אם דני אומר, דני יודע. וחזר על עצמו הסיפור הזה. לא, הסיפור הזה, יש לי הרבה סיפורים כאלה, שאני מספר את הגרסה שלי כמובן. יכול לבוא מישהו, בכלל בהיסטוריה, יש המון אידיוקים בפרסומים הרשמיים של מחלקת היסטוריה על מבצע סמואה, גם כתוב שהצנחנים עלו על המוקש בערב, לא נכון, הם עלו בבוקר. והפגישה שלי עם רמח היסטוריה הייתה בערך ב-12:00, אחרי שכולם הלכו עם רמח מבצעים. ואז התחיל להתגלגל נועל קרב, ונדמה לי שבמוצאי שבת רק גייסו, הביאו את האנשים, יחידות מקובטות. אז יש סמואה, יש לא מעט אפיזודות גם שקשורות על הקרב על המים. אני הגעתי לחיל המודיעין, ובאמת זה היה
חמישה או עשרה ימים אחרי שתלו את אלי כהן. אז לא הכרתי אותו, אבל הכרתי חומר שהגיע ממקור. אני זוכר איך כינוי המקור, ואני לא יודע אם מותר להגיד את זה עד היום. לא ראיתי את זה בשום פרסום. לא אומרים. לא, לא ידעתי, לא ראיתי את זה בשום פרסום רשמי. ואני יודע מה אלי כהן, לא את כל מה שהוא הביא. אבל אני מכיר חלק מהדברים שהוא הביא. אני לא זוכר מוצבים ברמת הגולן. זה גם לא הייתה משימה שלו. אנחנו הכרנו אותם כל כך טוב שלא היינו צריכים כלום. ובטח לא שתה לעצי אקליפטוס, ובטח לא... הוא גם היה בלחמה. הלך להתרחץ, וזה נחמד, וזה סיפור יפה. אבל אני לא חושב שמישהו סיכן מקור שישב בדמשק בשביל לדעת מה קורה בג'לבינה. ואני יודע מה הוא כן עשה. וגם על זה לא דיברתי אף פעם, אבל לא חשוב. ואז מגיע ערב מלחמת ששת הימים, ולוקחים את מדור פענוח של ענף אחד, אברהם פורט, עמיחי, ושמים אותם, בשביל לקצר זמן, שמים אותם בבחה 8, בתל נוף, אני לא יודע אם קראו לזה בחה, עוד כנף 8, ולקחו את קורס מפנחי תלומי אוויר, ושמו אותם בצפון, בכנף 1, ברמת דוד, ואמרו, המטוס יגיע, ויוציאו את הסרט, יפנחו אותו במעבדה המקומית, ויקצרו את משך הזמן. תמיד יש בעיה, שמרגע שהמטוס מצלם, יש פילים, את הפילים צריך לפתח, את הפיל צריך לעשות קונטקטים, לא ידענו לפענח אחד מפילים, אתה צריך מצילומים, וזה לוקח זמן. ולא תרגלו את זה לפני כן. אתה קורא עכשיו לבעיית בעיות של כל עניין של מידע, מודיעין, בזמן אמיתי שלעולם לא יהיה. לא, היום מתקצרים לוחות הזמנים, הטכנולוגיה עוזרת לנו, אבל הסיפור הוא שכשמטוס שלנו חוזר, ואז כל מה שהיה, השגרה הייתה שמטוסים, מכנפות שונים, מטייסות שונות, כי צילמו גם ווטורים וגם מיראז'ים, וזה היה בטייסות אחרות, באמת נוחתים, מוציאים את הסרט, יש פייפר, טס לשדה דוב, מעבירים אותו לשטל 121, הם עושים את הפיתוח, ואחר כך מדפיסים שלוש סטים של צילומים, אחד נשאר בחיל אוויר, אחד הולך לארכיון, אחד הולך לאמן. ובאמן יושבים ומפנחים ומוצאים דוח פענוח מיידי עם הדברים החשובים, ודוח פענוח אחר כך מקיף, יומיים, שלושה אחרי כן. אבל זאת הייתה השיטה, ככה עבדנו לפני מלחמת ששת הימים, ככה עבדנו גם אחר כך. אבל פה רצו לקצר, אבל לא תרגלו את העניין הזה אף פעם. והסיפור הוא שמטוס חוזר מגיחת צילום, ואומרים לו, אתה לא יכול לנחות, כי הפייפר שצריך לקחת את הסרט, נמצא על המסלול. אז ינה מה יעשה. והצילומים, חלקם הגדול, ממשיך להגיע לקריה. אבל בקריה אין כמעט מפענחים. נשאר דני אשר. שפענח בעיקר נושאים אסטרטגיים, מטרות ועניינים, ונשאר עזריה ברגרבסט, שהמפענח של לצרכים מיוחדים, למבצעים מודיעינים. עזריה היה השר, איש פיקוד צפון, מפענח מהיותר טובים, והוא פענח נושאים מאוד מאוד ספציפיים, שהתפתחו בשנים שנפחים, רומזים על זה די הרבה, על מודיעין מיוחד בשנים, עם סיירת מטכ"ל, בשנים שלפני 67. בכלל, ענף אחד היה ענף שנתן את הגיבוי המודיעיני למבצעי סיירת מטכ"ל. לא עשו את זה בפיקודים, וגם לא עשו את זה ביחידה, לא יודע מה יש להם היום, אבל פעם את שלושת רבע המודיעין, להוציא הדברים הטכנולוגיים היותר מורכבים, עשינו בענף אחד. ואז יצא בין השאר שזו גיחה שצולמה ביום שלישי, צולמו הרבה גיחות. לא הגיע למפענחים בשום אחת מהכנפות, והגיע ביום שליש בערב או משהו לקריה. והסתכלתי אני בה, יחד עם עזריה ברגבס, בשלישי, רביעי, חמישי, יום חמישי רק הסתכלנו על זה. ועבדנו ואני מסתכל, הגיחה הייתה מאזור של מורדות החרמון, בירקת רם, והלכה דרומה לעבר קונטרה, כיסתה את תל אבו נידה, תל אביטל, כמה מחנות עורפיים, שאני מכיר אותם טוב, כי זה היה ההתמחות שלי, ואני רואה שאין צבא סורי שם. במחנה תל אבו נידה ישב גדוד קומנדו, היו לו רכבים, אין רכבים. אני יודע מה, בבוקטה היה הכל ריק. ואני כותב, נטוש. אני לא יודע מה קורה בחזית, כי הגיחה הייתה רק מ-10 קילומטר מעומק החזית, וגם לא הלכה יותר מזרחה.
כסתה, פס של 10 קילומטר, ואותו אני מפענח. ואני כותב, אין צבא סורי במרחב הזה. וזה הגיע, הפענוח נעשה בבור. כי שם ישבנו, זה לא משנה, ככה הייתה התארגנות. לפני כן ישבנו ופענחנו, אנחנו בקריה, המעט שנשארו, לא מפענחים, ישבנו את... המצרים בנו את כל המוצבים, את רוב המוצבים בפתחת רפיח ממש בדקה ה-90. הם בנו דיוויזיה חדשה, דיוויזיה 7 שהתפתחה על בסיס בסיסי הדרכה, והם אלה שהתבצרו בפתחת רפיח. מלבד כמה מוצבים שהכרנו, הם פשוט בנו את כל הג'ירדי ואת חנשך, בנו קווים כמו בדוקטרינה הסובייטית, אבל הם עשו את זה בשבוע, שבועיים לפני המלחמה. ולא היה לנו על זה פוטוסטטים, אז ישבנו על הרצפה ופענחנו ושלחנו לפיקוד דרום את... כבר היו פוטוסטטים אז? כן, פוטוסטט בטח היה. פוטוסטטים היו. וגם יצאו לששת ימים עם חומר שטח. אז פענחנו את הפוטוסטטים של פתחת רפיח לפני כן, בבור, ואני זוכר פעם אחת, היינו שני מפענחים או מין משהו, התפוצץ לנו איזה צינור מים, הייתה נזילה, וזה כבר היה תוך כדי המלחמה, ואני זוכר את סגן ראש אמן שהיה תת-אלוף דודי קרמון ואת סגן קצין הנדסה ראשי עומדים עם מגבים ומנקים את המים שאנחנו נוכל להמשיך. היינו שני מפנחים, שלושה, עוד אחד היה זה, שנוכל להמשיך לעבוד בשקט. זה לא היה מתוכנן, כי הפענוח נעשה, היה אמור להיות בכנפות, ובכנפות הם פענחו סרטי ירי, כולל צוריך, ברמת דוד. את המודיעין, וממשיך, המסקנה שלי, וזה אני מלמד הרבה פעמים, אני לימדתי הרבה שנים באקדמיה, במכללות של הצבא, מה שאתה לא מתאמן לפני המלחמה, מה שאתה לא בודק, לא יעבוד במלחמה, זה לא עובד. לא תרגלת את זה, אם זאת לא השגרה, תמיד יהיה מישהו שהוא לא בתמונה, ויעשה, ימשיך לעבוד כמו בשגרה, וזה ידפוק את כל העסק הזה. בקיצור, המברק, הדוח הפענוח הזה הגיע בדיוק לאלי הלחמי, היה ראש מדור של הצבא הסורי, והוא כתב לקט, הוא ישב על ידי, בבור, והוא כתב לקט, הצבא הסורי פינה את מוצביו, נסוג ועניינים, זה הגיע למשה דיין, ומופיע בספר של אהרון יריב, לא אני כתבתי את זה, עמוס גיבור כתב אותו, אבל מופיע כאילו, ואז משה דיין החליט, הסיפור הרשמי הוא כאילו שזקני עמק הירדן אמרו למשה דיין שצריך לכבוש את רמת הגולן, והוא היסס, והנה בא לו פתאום בדקה 90, יום שישי בבוקר, בא לו הדוח הזה של דני אשר ועזריה, ואומר הסורים נטשו את עמדותיהם, ואז הוא נתן את הפקודה לדדו עלה לרמת הגולן. אז יש, בכמה ספרים מופיע זה, כולל בנעמוש ראיתי את זה, ולא אני הכנפתי את זה, שבגללי עלו לרמת הגולן. אז אני לוקח על עצמי את האשמה הזאת, יש עוד כמה אשמות כאלה, שיש בהם גרעין של אמת, אני לא יודע כמה, מה המשקל של כל דבר כזה, אבל כשעלו אחר כך, והיה ברוך בתל פחר, כי הוא ברוך לטובת העניין, אז בא ראש הענף שלי, הנס לודוויק פון שטרים לוץ, ואמר לי, רגע, למה עלו? הכל בגלל הדוח שלך? אמרתי, אני לא יודע מה קרה, אני כתבתי. אז הוא אומר, ממתי כותבים בדוח פענוח מה שלא רואים? דוח פענוח תכתוב מה שאתה רואה, לא מה שאתה לא רואה. ואני כתבתי מה אני לא רואה. לא למדנו את זה בקורס קציני פענוח. למדנו, פה יש שני טנקים, פה יש שלושה תותחים, פה יש עמדה, פה יש זה. מה פתאום אתה כותב מה שאין? ועדת חקירה, כי הסתבך בתל פחר, לקח עוד יום מים, השלמנו את הכיבוש של רמת הגולן, אז כולם שכחו מהעניין הזה, לא העמידו אותי לדין. אבל זה היה רגעים מאוד לא נעימים, גם הסיפור של ועדת חקירה, ראיתי אותו אחר כך בכתובים בכל מיני מקומות אחרים. אז נכון, ג'ובניק בקריה, אבל יש לי יד בכל מיני דברים, ועוד יותר אחר כך. אז ככה עברה מלחמת ששת הימים, ואני... סטופ, דני, ברשותך. כן. הפן הצבאי, הפן האישי, חזרנו אל בורות המים, הכותל בידינו. איפה זה נוגע בחרון? אני לא חושב שהתרגשתי יותר מדי. אני רק יודע שאחרי המלחמה שלחו אותי לסדרת חינוך בירושלים,
האמת שגם קודם הייתי כבר באיזה קורס בירושלים לפני המלחמה, אבל לסדרת חינוך בירושלים והיינו משוחררים, זה לא היה בצבא, בצבא עבד 6 ימים בשבוע, אבל בסדרת חינוך שחררו אותנו כבר ביום חמישי בערב. לא הייתי נוסע הביתה, לא הייתי נשוי, אבל הייתה לי מימייה ואקדח, והייתי ביום שישי מטייל בשטחי הגדה המערבית, לבד, לבד, בוודי קלט, נוסע לגשר דמיה, בוודי פרה, נחל תרצה היום, לבד, אבל לא פחדתי. נסעתי גם בטרמפים של בעלי קרקעות ערביים. אני פעם נסעתי, יש שם מעיינות אל בידן, נסעתי מגשר דמיה לנבלוס. לקח אותי איזה ערבי עשיר בתוך הטקסי שלו. ככה נסעתי, הסתובבתי הרבה. קצת אני פסיכי, אבל בעניין הזה, כי באמת חשבתי כל הזמן שהנה מחזירים, אני צריך להספיק לראות את הכל. נסעתי כמו משוגע, אומרת, בכל הזדמנות הסתובבתי. ברמת הגולן בסיני? ברמת הגולן, אחרי 6 הימים, נסעתי בצורה ממוסדת, תכף אחרי, יומיים, 3 אחרי שנגמרה המלחמה, הייתי בצוות עם מוישה וחצי. מוישה וחצי היה רב סרן. היה מפקד בית ספר לצניחה. הייתה לו בדיוק חברה חדשה, אישי שהתחתן איתה, אחר כך מקיבוץ יפעת, הם עברו לבית אלפא. אני זוכר אותה פשוט, היו לנו איזה 3-4 קומנדקרים, הסיפור הרשמי היה שאנחנו נוסעים לאתר שטחי הנחתה וצניחה ברמת הגולן. יש לי פה עוד איזה 1,000 תמונות, לקחתי צלם מחיל המודיעין, והסתובבנו ברמת הגולן, ונסעתי על הכבישים, והכרתי כל בור בכביש, והכרתי כל עמוד חשמל וכל עמוד טלפון לאורך הצירים וכל צומת. ההיכרות הייתה כל כך עמוקה עם רמת הגולן שהרגשתי שאני נוסע פה בפעם האלף. מתקופת הפענוח שלך? מהפענוח, מהתקופה שהייתי התעסקתי עם זה בצורה אינטנסיבית. אז יש הרבה סיפורים. אחר כך נשארתי בענף ותמיד הייתה לי נטייה, הייתי בתוך המטה הכללי הייתי קצין קרבי יותר מאחרים, וגם אהבתי תמיד את השטח. אני אחר כך הייתי ראש ענף איזה 5 שנים, והייתי גם כמן אוגדה, כי היה חשוב לי שיהיה לי ג'יפ ונהג, ושאני אוכל לצאת לשטח, ושנמאס לי מהקריה, אני עולה על אוטו ויוצא לשטח. עשיתי איזה 4 שנים ככה. לא יכולתי להסתדר רק עם המשרד, אף פעם. אבל אחרי 6 ימים יצאנו גם לבדיקות, לעשות השוואה בין מה ידענו למוצבים בגדה המערבית. עשינו את אותו דבר גם בסיני. אז רגע, והתוצאה? ידענו כמעט הכל, בכל מה שקשור לשטח. היה משהו שאכלת דרסית לשפר? למשל, הנושא של הפענוח, של איך מגיעים למין מצב, יש לי סיפור שאני מספר אותו בהדרכה לקצינים. באחת הגיחות שהגיעו אלינו לקריה, איזה מטוס ווטור טס דרומה. תוך כדי המלחמה. כן. ואיתה כנף, הוא טס באזור של מצפה רמון פחות או יותר, ואיתה כנף, וראינו איזה 50 קילומטר לתוך השטח המצרי. היה מערך רפאי, מערך שבנה הכוח של יקוט, אחר כך אמרו שזה שז עלי, וחסם את הדרך של בן פרחסנה לנחל. ואני רואה איך שמצרים מניחים מוקשים, על יד ג'בל חרים, מתחם הרפאים. אני זוכר את זה כאילו, אני יכול לתת תנון צדיק, להגיד לך איפה זה. ואז, בטכניקה של 6 הימים, לקחתי את האיש הכי טוב שיודע לזהות את השטח, היה רסר, יוסי דגן, יוסי דיאגם, והוא נתן לי את הנונצליק של התחלת השדה וסוף השדה, ולקחנו והכנסנו את זה לטלפרינטר, ושלחנו את זה לחילי קלייבל שתגבר את פיקוד דרום, וחילי קלייבל שלח את זה לחפק של הפיקוד, ושלחו את זה לאוגדה 38 של אריק שרון, שכוחות של חטיבה 14 נסעו אז מביר חסנה, דרומה לנחל. ועד שזה הגיע, הג'יפ הראשון של הסיירת החטיבתית עלה על מוקש ונהרגו 2 אנשים. על השדה שאני ראיתי אותו. וזה רבץ עליי 4 שנים, ובדיון הייתי אחר כך סטודנט באוניברסיטה, שלחו אותי חיל המודיעין, למדתי גם גיאוגרפיה, והייתי בביקור במכון המטאורולוגי בבית דגון. וראיתי שם קופסה בגודל של 1 מטר על 1 מטר כמעט,
שמציירים מפה סינופטית ברומא, ותוך חצי שעה היא בבית דגן. מפה של הלחץ הברומטרי ושל כיווני הרוחות ושל הכל, וקראו למכשיר הזה פקסימיליה. זו הייתה קופסה ענקית כזו גדולה, ונקראתי לדיון, התחילה כבר מלחמת ההתשה, אני חושב, סגן ראש אמן היה ברוך גלבוע, הוא היה מפקד המשוריין שעלה להר הצופים בשערה של הדסה עוד, היה כבר תת-אלוף, אני לא יודע מה הוא עשה בצבא לפני כן, אבל הביאו אותו לחיל המודיעין בתור סגן, והוא עושה דיון על איך אנחנו מקצרים את משך הזמן בין הפענוח לעד שהדברים מגיעים ליחידות בשדה. עלו אז כל מיני רעיונות. יהושע סגי, שהיה קמן פיקוד הרום, דיבר על איזה רשת פוקסטרוט, שתהיה איזה ילדה ותקריא כל הזמן את הממצאים בין הצדיקים, ברשת קשר חזקה כזאת, שכל היחידות יישבו בקצה וישמעו ויוכלו לירט את האינפורמציה. ואני באתי לברוך גלבוע ואמרתי לו, תשמע, יש מכשיר כזה, אתה מצייר מפה עם הממצאים, וזה תוך חצי שעה נמצא ביחידות. קוראים לזה פקסימיליה, הוא אמר לי, אתה מדבר על המאה ה-21, זה היה דיון ב-68 או 69. אז איפה אנחנו, מי בכלל זוכר מה זה פקסימיליה היום? אבל הכניסו אחר כך לחיל המודיעין פקסימיליות, עד שמצאו אמצעים אחרים, גם לזה ליוויתי בכל מיני תפקידים שלי. אני דרך אגב עוד עושה מילואים גם היום, והידע המצטבר עושים בו עוד שימוש.